יונתן אוחיון, תודה רבה. אנחנו כאן עם זמן כנסת, ממשכן הכנסת. פתיח, מתחילים. דינה דיין, שלום. שלום, יקירתי. זמן כנסת, מה קורה? זמן כנסת, היום מ-4 עד 6, המון דברים מעניינים. האם יש איזשהו הפסקת אש, או שאנחנו לקראת בחירות? נדבר על הכל. נדבר על הכל. וגם כמובן על הפרויקטים החינוכיים שכרגע נעצרו התקציבים. אנחנו בקריסה. נדבר על זה בהמשך. נתחיל עם מליאה, אנחנו רוצים לראות מה קורה עכשיו במליאה, ומיד חוזרים. או אי כיבוד ההסכמים ביניכם, לפעמים גם ההשמצות ביניכם, אתם חושבים שזה נשאר בתוך הממשלה. אני, תראה, אני אגיד את האמת. אני, כשראש הממשלה מפר הסכם, שהוא חתם עליו, אתה היית חלק מהמנסחים שלו אולי, אני לא בטוח, אז בעם נכנסת תרבות של הפרת הסכמים. אני קצת מגחך שהחברים שלי מכחול לבן מתלוננים על זה, בגלל שבעיניי הם הראשונים היו להפר הסכם. בעצם ההצטרפות הזאת, אז עכשיו זה כאילו כמו הם אומרים, נגיד איזה שרה שראש הממשלה נפגש איתה, אצלנו אין עריקים. אז ראש הממשלה סתם יכול לנסות, אבל היא ערקה גם אליהם. מה שאני רוצה להגיד, שמי שמשקר הוא משקר הוא משקר, מי שעורק הוא עורק הוא עורק, מי שקורע הסכמים, הוא קורע הסכמים, הוא קורע הסכמים, אף אחד מאיתנו לא יקבע לו את הגבולות. בגלל שזה הופך להיות חלק מהתרבות, זה הופך להיות חלק איך אני אגיד לך, כמעט הייתי אומר, מה-DNA של האנשים. ואני חושב שבהקשר הזה, אתה יודע, שמעתי את עמוס תמם אומר, צריך להחליף את כל 120 חברי הכנסת. קצת נעלבתי, בגלל שיש פה באמת גם הרבה חברים טובים. אבל הדימוי הזה שאנחנו יוצרים, אני חושב שכל אחד מאיתנו, במיוחד הממשלה, צריכה לשאול את עצמה, תגידו, איך הגענו לזה? איך הגענו לזה? אנחנו חושבים שאם אנחנו נגיד, אלה חייזרים ואלה אנרכיסטים, אז תרבות ההשמצות תישאר מול המפגינים? או שתרבות ההשמצות תחלחל לעם, ותרבות השנאה תחלחל לעם, ובסוף זה יהפך לתרבות. תראה, פעם כשאני הייתי צעיר, עוד לא הייתי בחיל חינוך אז, אז היה שיר כזה שקוראים לו אנחנו הילדים של חורף שנת 73. אני מהילדים של חורף שנת 73, תמיד שואלים איך יצאתם שלושה אלופים מאותה כיתה בישיבת נתיב מאיר. אני אומר אולי בגלל שאנחנו הילדים של חורף שנת 73. לא נולדנו, אבל היינו שמיניסטים. וראינו את המלחמה. אבל אני מכיר גם את השיר שנכתב הרבה אחר כך. טוב, חברים, הייתה לנו בעיה סאונד קטנה, תיקנו אותה, חוזרים לשידור. דינה, מה נשמע? מה העניינים? בסדר. אז נו. את יודעת מה? תראי, יש היום כמה נושאים. קודם כל, באמת, מה שקורה במשבר הפוליטי. יש לו פה שר מכחול לבן שתכף ידבר איתנו ונשמע גם ממנו. אני רוצה לפני הכל רעיון שהעניק ראש הממשלה בנימין נתניהו לערוץ 20, לליטל שמש שלנו. בואו נראה קטע מהרעיון, הוא מתייחס לפסיקת בג"ץ בעניין הריסת בית המחבל. בואו נראה את הקטע. רק היום בג"ץ מבטל את צו ההריסה לביתו של המחבל שהרג את החייל, את הלוחם, לוחם גולני, עמית בן יגאל, זיכרונו לברכה. איך ישראל מייצרת ככה הרתעה? אני חושב שההחלטה הזאת של בג"ץ היא אומללה. אני מתכוון, אני דורש דיון נוסף בהרכב מורחב. אסור לתת רוח גבית לטרור, ואני אמשיך את המדיניות של הריסת בתי מחבלים כחלק ממלחמה שלנו בטרור. אתה לא מרגיש שהממשלה לא עשתה מספיק בשנים האחרונות כדי להילחם בתופעות האלה של בג"ץ ושל מערכת המשפט, שאנחנו מגיעים לסיטואציות המביכות האלה פעם אחר פעם, שמבטלים צו הריסה לבית של מחבל? קודם כל, את הריסת הבתים אני העצתי. אני פה, בחדר הזה, אני ביקשתי מכל המעורבים בדבר, כל הגורמים המשפטיים והביטחוניים להתקבץ ולהוריד את זה. פעם כך שנה, הורדתי את זה, חצי שנה, שלושה חודשים, כמה שבועות. אבל ההחלטה הזאת של בג"ץ היא החלטה שגויה. לגבי בג"ץ, צריך רוב, אין לנו רוב. אין לנו רוב כדי לתקן את הדברים האלה, וזו האמת. טוב, אומר ראש הממשלה נתניהו, אין לנו רוב לתקן את הדברים האלה, הוא יוצא נגד החלטת בג"ץ, אמירה מאוד חשובה שלו. אנחנו נעסוק בהמשך בדיון הזה על הלוחם עמית בן יגאל, השם ייקום דמו, אבל
מנסים בליכוד. מנסים בליכוד. אני לא יודעת כמה מנסים. תראי, זו החלטה באמת אומללה. אני חושבת שכמעט אין אדם בישראל שיכול להסכים עם ההחלטה הזאת, והיא באמת מחוץ לקונצנזוס, בעיניי גם של השמאל הציוני וגם של הימין. דינה, אני אומרת את זה באופן חד משמעי. מי שהיום מטרפד את כל השינויים במשרד המשפטים, זה שר המשפטים הנוכחי. עכשיו, בואי, אנחנו לא תמימים, והיו דברים שנתניהו צריך לעשות גם בעבר ולא נעשו, וגם לפניו, גם אילת שקד וגם לפניו. נכון. אבל היום אנחנו, הליכוד מנסה להכיל כל מיני השינויים, אין הצלחה בעניין. בסופו של דבר הייתה פה הצעת חוק לפני פחות משבוע, הצעת חוק שבמסגרתה היה אפשר להצביע, אז בואי, אנחנו לא תמימות, וצריך להבין שיש פה באמת נקודות מסוימות שבהן החקיקה השיפוטית באמת חורגת, גם בעיניי, חורגת מהתחומים שהיא צריכה להיות בהם. הייתי שמחה לראות יותר, ואני אומרת את זה, ולדעתי רוב הציבור הישראלי מסכים איתי, הייתי רוצה לראות יותר את המערכת המשפטית קצת יותר מבוקרת, והייתי רוצה לראות את המערכת המשפטית לא מגיעה לפסיקות כל כך שנויות במחלוקת. כן, טוב, חברי הכנסת עוד עוסקים בזה, גם משה ארבל, חבר הכנסת משס, שלח ליועץ המשפטי מנדלבליט, אז נעסוק בסיפור הזה עוד בהמשך התוכנית. צריך להגיד, הערב ב-8 במהדורה, הרעיון המלא של ראש הממשלה בנימין נתניהו בלעדי לערוץ 20, צפו במהדורה, תראו את הרעיון המלא. בואי עכשיו נעבור לדבר על בחירות. הקטע הבא עלה היום לטוויטר של ראש הממשלה נתניהו, גם לפייסבוק כמובן, הרשתות החברתיות. הוא ביקר ברמת השרון בפינה הירוקה, התקבל במחיאות כפיים. בואו נראה את הקטע. אין עליך בעולם, אין. מה זה? זה גם פפאיה, לא? זה ירקות. אה, זה ירקות? חבר'ה, מה אתם אומרים? פיצוחים? פיצוחים. טוב, אני אגיד לך מה אני עושה. אני לוקח את זה. אפילו הנחת אליי. לא, שימו. תיק 9,000. כמה זה יצא? 58 שנה. יופי, תודה רבה. בעזרת השם יתברך. תקשיב, שלא תבין. כולנו איתך, לא יעזור כלום. נניח שרוצים המשלוחים, כן? כן. אז איזה אחוז כרגע מהמחזור שלך זה משלוחים? באופן כללי זה בערך 30-40 אחוז. אבל לפני זה... בלי שום קשר לקורונה. כן? כן, אבל בגלל הקורונה זה היה לנו עוד 20%. זאת אומרת, בערך חצי מהמחזור שלך זה משלוחים. כן. לא כולם באים, אני באתי. ביבי, אני המשלוחה. אני רוצה לשלוח הביתה זו ביבי, אבל איך אתה בא עם ספיישל? תעדיף לפה. עדיין אין לך לסבול אותה. תודה רבה. אין אתה מצליח לסבול אותה. אין. בזכותך. לא. בזכותך. נתניהו משלם, שלא תגידו שהוא לא משלם. מוציא את המזומן. גם עכשיו, גם בשבוע שעבר. תשמעי, הדביקו לו פה משהו בתקשורת הישראלית. אבל מה זה אומר הסרטון הזה? אני חושבת שבאמת יש פה הרי שאלות גדולות ונצורות על הפרק. בעיני הסרטון הזה אומר שאנחנו הולכים לבחירות, שאנחנו בעיצומה של מערכת בחירות. אני לא רואה את זה באופן אחר. אני אומרת את זה בלב כבד. אני חושבת שזה לא צריך להיות ככה. יחד עם זה אני מבינה את הקושי, ואני מבינה את חוסר היכולת שאנחנו רואים אותו. זאת אומרת, לא מצליחים להגיע לתקציב, אנחנו לא מצליחים לעשות תקציב. את אומרת שהולכים לבחירות למרות שראש הממשלה תומך בהצעת חוק של יועז הנדל וצבי האוזר, לדחות ב-100 ימים את עניין התקציב. טוב, אז בואי נפתח את זה טיפה, כי אנחנו בעצם בשבוע מאוד דרמטי כאן. כן, שבועיים. והעיצומו של השבוע הזה הולך להיות ביום רביעי, ששם אנחנו נראה אם אנחנו באמת הולכים לבחירות או לא הולכים לבחירות, כי אם באמת תהיה מונחת הצעת החוק של יאיר לפיד, אם היא תונח, אז... ואם כחול לבן יצביעו בעד הצעת החוק הזו, אז אנחנו בבחירות, וזה בעצם הלוח זמנים שלנו. אין פה לוח זמנים אחר. מה שקורה פה, הפסקת אש הזאת במרכאות, כן, בין כחול לבן לליכוד, זה לשבועיים הקרובים, צריך להגיד. השבועיים הקרובים יכריעו. הצעת חוק, קידום הצעת החוק של צבי האוזר ויועז הנדל, שהודיעו שהם יהיו מתווכים בעניין הזה, היא רק תקודם, אבל קריאה שלישית, אם היא תעבור, זה עוד אנחנו לא יודעים. כן, אז אנחנו בעצם כבר, אז כבר זה יהיה גמור לגמרי. יחד עם זה, אני חושבת שאנחנו באמת נדע בימים הקרובים, ולדעתי הרוח נושבת לדאבוני, אני אומרת את זה בלב כבד. פרסומות? מיד חוזרים. פרסומות.
חזרנו זמן כנסת, מצטרף אלינו שר במשרד הביטחון, מיכאל ביטון, כחול לבן, שלום. שלום יערה. טוב, אנחנו באיזשהו, אפשר להגיד הפסקת אש? אנחנו ברגעים קריטיים, אומרים שבועיים לקיום של ממשלה, יש 5 ימי עבודה, 5 ימי כנסת. דווקא אתה, יש, לא, יש פוליטיקאים יומיים, עובדים 7 ימים בשבוע. יומיים השבוע עד רביעי, ועוד 3 ימים, ואין ממשלה בישראל, אז צריך לחזור להסכם, לעשות תקציב 2021, ולתת לאזרחים תקווה ויציבות. כלומר, השר ביטון, אתה אומר שאתם יכולים להעביר את התקציב הזה מיד, את הדו-שנתי. תראי, אם יבואו האוצר ויגידו, תן לנו חודש לתכנן דו-שנתי, כי לא הספקנו לתכנן, אין בעיה. החוק וההסכם הקואליציוני אמר, תקציב 2021, הפך לחוק יסוד, ואותו צריך לקיים. התקציב הדו-שנתי לא מופיע בחוק של הממשלה. לא, חוק יסוד הממשלה. מופיע בהסכם הקואליציוני, לא מופיע. לא מדויק. תתקן אותי. בחוק יסוד הממשלה, שיש ראש ממשלה חליפי וראש ממשלה הנוכחי, כן. כתוב שם שהממשלה הפריטטית תביא תקציב דו-שנתי. אבל אומר ראש הממשלה... וגם בהסכם הקואליציוני סעיף 30. כן. גם אומר... כן, בהסכם הקואליציוני. גם ראש הממשלה וגם אנשי הליכוד, אנחנו רוצים תקציב חד-שנתי, כי אנחנו מבינים שאנחנו לא יכולים לדעת מה יקרה בנובמבר, בדצמבר 2021. טוב, יערה, את לא רצינית. עכשיו אוגוסט. סופר רצינית. לא, אבל רגע, אוגוסט, בסדר. אז נגיד שהסכמנו תקציב חד-שנתי, הוא יושר באוקטובר, ואז מה יפעלו בנובמבר, דצמבר על פיו? נגמר השנה. יש רק תקציב שנתי. אתה פועל מספר חודשים קרובים. אף אחד לא קונה את זה, זה בלוף ציבורי. 150 כלכלנים אמרו שזה לא לעניין. שמע, אני שמעתי את שרי הליכוד מתראיינים, אומרים אחרת לגמרי. אתה תגיד שזה בלוף, הם יגידו שזה לא בלוף, ומדינת ישראל תלך לבחירות, אנחנו נסבול. 150 כלכלנים, נגידים, ומנכ"לי משרד האוצר כתבו, אי אפשר לעשות תקציב שהוא לא שנה קדימה. מה אומרים במשרד האוצר? רוב האוצר אומרים תקציב אומר שר האוצר? שנתי קדימה. אז שוב, אנחנו נכנסים לדיון הזה, מי של מי השם? אז עזית בליימינג. כן. מה נכון? אנחנו הבטחנו לאזרחים שניתן להם אבטלה עד יוני 2021, ניתן להם מענקים לעצמאים עד יוני 2021. כן. זאת אומרת שבינואר לא יהיה תקציב? אבל יש לא מצב... לא נוכל לפעול. אבל יש מצב שהריבים הפוליטיים האלה... זה לא ריב, זה הפרת הסכם. אנחנו קפצנו למים. אתה יודע מה? אפשר גם להגיד על כחול לבן שהם הפרו הסכמים. ממש הנה, לא. החלת ריבונות לא קרתה. ממש לא, החלת ריבונות לא בדיוק קרתה. ההסכם. אמר השר אשכנזי, אני תרפדתי את הדבר הזה. זה לא נכון. אוקיי. בהסכם... בסעיף 38, לדעתי, על ריבונות וסיפוח, כן. כתוב זה עידון בממשלה, בוועדת הכנסת ובקבינט, ואחר כך יובא לכנסת. תראה, עולים לא טענות... לא נידון ולא הובא. עולים טענות של חברי הכנסת ושל שרים שקשה להם מאוד להתנהל בממשלה הפריטטית הזאת. אגב, איך אתה במשרד הביטחון? איך אתה... אני חושב שהם טועים. הממשלה הזאת קיבלה 99% מההחלטותיה פה אחד. אתה יודע, יש הרבה החלטות... ואנחנו מסוגלים בוואטסאפ, בהצבעה טלפונית. יש החלטות שפשוט לא עולות, כי הם יודעים שהדברים לא עוברים. אז כלומר, להגיד, התקבל, לא התקבל... יש לנו אתגר לבנות אמון. אבל אני עובד עם אלקין, עובד עם הנגבי, עובד עם חוטובלי, עובד טוב, מבסוט. רוצה את זה 3 שנים קדימה. גם הרבה ליכודניקים רוצים את הממשלה הזאת יציבה. תגיד, הציעו לך... לא, האמת הציעו לי, אבל הם אומרים, אנחנו רוצים אותך אצלנו, אבל אתה מקרה אבוד, אתה לא תבוא. מה הציעו? מהליכוד הציעו? לא, אמרו תבוא אלינו. מי אמר? כי אנחנו מחבבים אותך. מי אמר? הרבה. אבל אמרתי להם... גם הליכוד? כן, אבל אמרתי להם, זה לא יקרה, אמרו, מאמינים לך שזה לא יקרה. לא מאמינים לך. לא, מאמינים שזה לא יקרה, כן. אני דווקא חושבת שאם הציעו, אז אולי תיקח את הציעו. לא, אבל אם היו מציעים למישהו בכחול לבן, זה היה לפני 3 מערכות בחירות. לא, לא, עכשיו... שהיה חסר להם חבר כנסת, הוא היה יכול להיות כל שר שהוא רוצה. חסרות 2 אצבעות, אתה כבר שר במשרד הביטחון. לא יקרה. לא יקרה. אבל הציעו. אני חושב שבפוליטיקה, להיות ישר דרך ונאמן לקבוצה שבאת איתה, זה כלל יסוד. אתה יודע, אתה יכול, אם הכנסת הזאת מתפזרת, אתה יכול גם לא להיות שר עוד... רגע, אני לא מבין, את בשליחות הליכוד עכשיו? לא, אני שואלת שאלות. לא, אז אני עונה לך. תראה, השר ביטון, אתם לא רגילים לעמדות ימין בתקשורת הישראלית. למה, הנה, אני בא לפה. אתה בא, אבל אתה רגיל. פעם קודמת אמרתי, אתה תחזור אלינו. נכון, חזרת. ואני מוכן לשמוע שאלות קשות. אתה רגיל שאומרים לך, אתה יודע, כל הכבוד. לא בדיוק, לא בדיוק. אסף ליברמן וקלמן קוראים אותי כל בוקר בגלי צהל. ואתה עולה בכיף. עולה בכיף. כאן ובכאן. אני רוצה לשאול אותך על שר הביטחון, אתה עובד איתו במשרד? כן.
הוא נהנה לבוא לבית ספר, הוא נהנה לבוא למשרד? טוב, זו השאלה שאני תמיד שומע, אבל נכון. אני רואה אותו בפעולה, אני רואה אותו מנהל מבצעים סודיים, אני רואה אותו בהערכות מצב ביטחוניות, אני רואה אותו מקים את מפקדת הקורונה, מגייס אלפי חיילי מילואים, עולה לצפון לפני האירועים, רואה את הנולד. מדינת ישראל בידיים טובות מבחינה ביטחונית, ומשרד הביטחון ופיקוד העורף, תורידי בפניהם את הכובע, כי זה קונצנזוס. החבר'ה האלה מצילים את המדינה בקורונה. בדיקות יותר, בקרה, בידודים, מלונות, ערים אדומות, ערים כתומות. נעשית עבודה מדהימה, משרד הביטחון. המנהיג של זה, זה בני גנץ, ואני לצידו. החלטת בגץ היום לגבי הריסת בית המחבל שרצח את עמית בן יגאל, השם ייקום דמו. אני נשאלתי על זה בכנסת, והבאתי תשובה מפורטת של משרד הביטחון. למדנו וראינו שזה עונש מרתיע ומונע, וגם שאנחנו חקרנו בעבר מפגעים ומחבלים, הם העידו שהדאגה לבית המשפחה הוא סוגיה, ולכן יש הרבה מאוד מצבים שהרס בתי מחבלים מונע פיגועים, והקו הזה יימשך גם במשרד הביטחון. אבל הנה, בגץ מבטל את ההחלטה? אני לא ידעתי שבגץ ויתר, אני יודע שחלק מהשופטים הסתייגו, אבל לא ראיתי החלטה כזאת. החלטת בגץ, בני מזוז עומד בראש הרכב, מחליטים להרוס, לא להרוס את כל בית המחבל. זה בסדר, זה כבר היה שנים שהורסים חלקים מבית, זה כבר היה, או קומות, או תמים, זה דבר... אני לא חושב שבגץ ביטל... אתה לא חושב שזה פוגע בהרתעה? לא, יש מידתיות. אם מחבל גר בקומה שנייה ויש בית שלם, אז אתה אותם את הקומה השנייה ולא את הראשונה ואת השלישית. אבל עמדת משרד הביטחון היא שהרס בתי מחבלים מוסיף הרתעה וביטחון לאזרחי ישראל. טוב. וכך אנחנו פועלים. איך בירוחם? ירוחם גן עדן. אתה עדיין גר בירוחם כמובן. כן, אבל הזרמנו שמיים עכשיו באגם, 260 סוגי ציפורים, אופניים. את נראית לי ספורטיבית? מוזמנת. אני תמיד אוהבת לבקר בכל ארץ ישראל. זה מדבר, זה שקיעות, קרם ענבים ששתלנו, בית מלון חדש, גסטאוס, ציפורים, כוכבים. נתת פרסומת ביום לירוחם. רביעי יש תצפית כוכבים, את האורים נכון, בירוחם. נכון. אתם מוזמנים. דש בירוחם. תודה. השר מיכאל ביטון, שר במשרד הביטחון, תודה רבה. תודה. הלל ביטון רוזן, אנחנו עוברים אליך לאולפן. כן, אז אני רק אתקן כמובן את השר, לפני שאני מתחיל לדבר, שהחליטו רק לאטום את חדרו של המחבל המתועב, לא הריסת קומה, לא הריסת דירה מתוך בניין, החלטה פשוט שערורייתית, יערה שאנחנו כעת נרחיב ונדבר עליה. עכשיו בשידור, לא הריסת הבניין, אטימת החדר הלל, נכון? אני מדייקת? נכון, אך ורק אטימת חדר, זה שהשר טוען שזה בסדר, שיבחן שוב את ההחלטה וישיב לנו אם באמת הדבר הזה בסדר. הלל אומר לי, השר אומר שזה בסדר, כדאי שיבחן שוב את ההחלטה. הלל באולפן אומר לי, השר אומר... הלל ביטון, כבר אני צריך להקשיב לו, הלל ביטון הזה. כן. טוב. זה אוקסימורון, ביטון שקוראים לו הלל, אני לא מכיר דבר. אתה בשידור. כן, אז אני אגיד לשר, תגידי לו קודם כל דיאלנה, הוא משלנו, אבל עכשיו אנחנו נדבר איתו בעברית. דיאלנה זה טוב. בעברית. אבל השיח הוא רציני, השיח הוא רציני מאוד. אנחנו מצד אחד מאמינים שהרס בתי מחבלים או עתימתם זה אפקטיבי למניעת טרור. אנחנו כן מקשיבים לבגץ, ואנחנו רואים בו כתובת מוסרית של מדינת ישראל. אז קיבלת תשובה עליה? אני לא קיבלתי תשובה, כי השאלה שלי כזאת לאדוני השר, איך באטימת חדר ובביטול הצו שעליו חתם נדב פדן, אלוף פיקוד מרכז, שבעצם הוא תחת המשרד בו אתה נמצא, למעשה ביטול הצו בנימוק של השופט מני מזוז, שמדובר במשפחת קשת יום, איך אתה יכול להגיד שאותה איך החלטה... איך אטימת החדר וביטול החלטת נדב פדן לאטום את, להרוס את הבית, איך זה תורם להרתעה? מני מזוז אמר של משפחת קשת יום. שאמר משפחה קשת יום. אני ראשית בא מהכנסת, מהעשייה, לא נחשפתי בכלל לדיון המשפטי. אני אומר לך מה הגשתי והצגתי בשאילתה בכנסת לפני שבועיים. היו מאות הריסות של בתי מחבלים. המחקרים שלנו והבדיקה שלנו זה אפקטיבי, זה מונע טרור. היו מקרים חריגים שבגץ בא ואמר, תאטמו קומה, אל תהרסו את כל הבית, הקשבנו לבגץ. עמדתי... ללכת עם בגץ, שהוא גם המגן שלנו ברמה הבינלאומית. הוא ביטל את צו ההריסה, יערה. שהוא נותן תוקף לארס בית מסוים. הצו מבוטל. ובבית אחר אומר, תאטמו חדרים. למרות ביטול הצו. נדע להגן על זה בבית משפט בינלאומי. של נדב פדן. אני לא מכיר מה היה ספציפית, אני לא רוצה להתייחס. אוקיי, אז אני אומר לך שהוא ביטל את הצו של נדב פדן, החליט... הוא שינה אותו, הוא אמר... ביטל את הצו, החליט לעשות חדר. הצו מבוטל. אני צריך ללמוד את זה.
צריך ללמוד, השר אומר צריך ללמוד. אוקיי. השר מיכאל ביטון, שוב תודה לך. תודה לכם. כן, הלל, אני חוזרת אליך. אז בהחלט, לצערנו הרב, הבוקר התבשרנו על הבשורה העצובה שבית המשפט העליון שוב פעם ביטל את הצו המורה להרוס את ביתו של הרוצח המתועב שרצח את עמית בן יגאל לפני קצת יותר מחודשיים. חשוב לציין שרק בחודש יוני האחרון בגץ ביטל שוב הריסת בית המחבל המתועב שרצח את דביר שורק השם יקום דמו, בטענה שעבר שנה והעונש לא אפקטיבי. אז עכשיו שעברו רק חודשיים מאז אותו רצח נוראי של עמית בן יגאל, לוחם גולני, זכרו לברכה, בגץ שוב פעם מבטל את אותו צו בנימוק שערורייתי, בין היתר שמדובר על משפחת קשת יום. אנחנו מלווים את הסיפור הזה עוד מתחילת דרכו, כאשר המוקד להגנת הפרט בעצם הגיש עתירה כנגד הריסת בית המחבל בשם משפחתו, הארגון השמאל הקיצוני יש לומר, ואז הוא קיבל הערכה גם ממשרד המשפטים וגם מהפרקליטות הצבאית, למעשה משהו שבדרך כלל לא מקבלים אותו אזרחים מן המניין, ולאחר 9 ימים הגיש את אותה עתירה. כבר שפורסם הרכב השופטים, אנחנו כאן באולפן של חצות 20, העלינו את השאלה האם הדבר והפסיקת דין כבר ידועה מראש, שכן, גם מני מזוז וגם ג'ורג' קרא הם שניים מתוך שלושה השופטים שנבחרו לאותו דיון, שידוע שכדרך קבע מתנגדים להרס בתי מחבלים. זה ההרכב אותו החליטה השופטת העליון, נשיאת בית המשפט העליון, אסתר חיות למנות, ואנחנו לצערנו צפינו את הדבר הזה מראש. לאחר ההחלטה, דקות ספורות לאחר מכן, אני שוחחתי עם ברוך בן יגאל, שיגיע הערב בעזרת השם לאולפן חדשות 20. ברוך היה בדרכו לקבר של בנו עמית בן יגאל, ומה שקרה שם אני אתן לך ולצופים לצפות קורע לב. כרגע הורדתי דגל ישראל לחצי התורן, שירו כל עם ישראל. שירו את כל עם ישראל. כרגע דיברתי עם נפתלי בנט, שהיה שר הביטחון בזמן שעמית נפל. אמרתי לו, אני מרגיש מושפל. הנה דגל ישראל לחצי תורן. הורדתי דגל ישראל לחצי התורן. הוא לא צריך להיות למעלה ביום הזה. זה יום לא טוב למדינת ישראל. לחיילי צהל, הלוחמים שהתיאורים שלנו. יש לנו צבא נהדר, יש לנו... יש לנו צבא מצוין, צבא מצוין, רמטכ"ל מצוין, מפקדים מצוינים, לוחמים נהדרים שהשם ישמור אותם. שהשם ישמור אותם. איי, דגל ישראל, חצי תורן. אין מילים, יערה. אין מילים, הלל. כואב, שובר את הלב. תודה על הפרטים, הלל ביטון רוזן, תודה. מצטרף אלינו אלעזר שטרן, יש עתיד, שלום. אחר הצהריים טובים. אתה רוצה להתייחס לדברים, בגץ ביטל את הריסת בית המחבל שרצח את, עמית בן יגאל, השם ייקום דמו? אני לא מכיר את ההחלטה, אני שמעתי עליה. אני בדרך כלל בעד להרוס בתים של מחבלים. אני צריך לבדוק את ההחלטה, לדעת אם אני... בכל מקרה אני מכבד כמובן את החלטת בגץ, אם אני נהנה או לא. לא כל החלטות בגץ אני נהנה, אבל אני חושב שצריך לכבד את כולם, וטוב שיש בגץ. תמיד צריך לכבד את החלטות בגץ, אבל בסוף שנבחרי ציבור שצריכים להדוות את המדיניות, ובסופו של דבר, אתה יודע, גם במשרד הביטחון, גם כל מערכת הביטחון אומרת שכלי הרתעתי, אתה בטח מכיר את הנושא לעומק. לא, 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 אני מכיר. כלי הרתעתי, ובסוף בגץ מגיע ו... יערה, תראי, בואו נעשה תחרות בלהתגולל על בגץ, אני רוצה לגלות לך משהו. התגוללת? לא, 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 שנייה, שנייה, לא את, לא את, לא את, לא את, לא את, פה בבניין הזה, ככה, יש פה הרבה, אוהבים את זה. אני העברתי חוק, אפרופו אם מדברים על זה, על קיזוז משכורות מחבלים. החוק הזה עבר ב-87 ח"כים תמכו בחוק הזה. מי שהתנגד זה מרץ והסיעות הערביות. ראש הממשלה, דרך אגב, לא היה. במליאה, והחוק הזה לא מיושם. וגם היום שאלנו את שר הביטחון למה הוא לא מיושם, החוק של קיזוז משכורות, וגם זה, דרך אגב, אני חושב שהריסת בתי מחבלים זה מכשיר הרתעתי חשוב. אני גם חושב שהכספים, מניעת כספים שהרשות מעבירה למשפחות מחבלים, גם זה כלי הרתעתי,
ואנחנו ממשיכים להעביר את הכסף, לא בגץ, ממשלת ישראל, לא ממשלת ישראל שלנו, ממשלת ישראל הימנית, הלאומית, לא כזאת אני, שיש בה אנרכיסטים. אני לא יודעת כמה הממשלה הזאת ימנית. אגב, אתה רוצה באמת, אם כבר העלית את המילה אנרכיסטים, אתה רוצה להתייחס לאותה מחאות ליד כן, ביתה מה, של ראש הממשלה? קדימה. לא, אני רוצה להגיד. כי האמירות, הדברים שנראים שם, לעתים אלימות, לעתים נשים שמתפשטות, לעתים דברים שהם הטרדה מינית פר אקסלנס. יש לכל ציבור גדול, יש גם שוליים. אני חושב שזה... צריך לדעת שיש שוליים, ויש שוליים. אבל אני חושב שרוב האנשים הם אנשים שעושים מעשה, אנשים שיוצאים מהבית, מלח הארץ, בכל ההיבטים. אתה מגנה את האלימות שהייתה שם? אלימות? תקפו שוטר, תקפו עיתונאים. איפה שיש אלימות אני מגנה. כל אלימות שישנה אני מגנה. אבל אני חושב שרוב מוחלט של המפגינים שם, זה מה שנקרא מיטב הנוער, אכפת להם מהמדינה, הם מוכנים להקריב את החיים שלהם בשביל המדינה, ואותה מוכנות לעשות הכל בשביל המדינה מביאה אותם עכשיו להפגנות האלה, לגשרים, לבלפור, קיסריה. אתה היית שם? איפה שהם לא עומדים, אני הייתי שם. בכל זאת... דרך אגב, לא הייתי בהפגנות ממש, הייתי על גשר הושעיה, שזה ליד הבית שלי בגליל, והייתי כמה פעמים בבלפור, לא בתוך ההפגנות. אני חושב שחשוב שלא יצבעו את ההפגנות האלה כשייכים למפלגה מסוימת. ההפגנות האלה זה הפגנות שבאו מתוך העם. אתה רואה את הכותרות שם, צדק ליד, דגלי אש"ף שמונפים, ביבי הביתה, ממשלה מושחדת וכו'. כלומר, אנחנו מבינים כבר את הכיוון ש... לא, לא, אני לא מבין. אני מבין שעל הפגנה, שיכול להיות שהלב שלה זה ביבי הביתה, ויש שבאמת מספיק. היה ראש ממשלה הרבה שנים, עשו גם דברים, עשה גם דברים טובים, אבל זה כבר עבר לו הדברים הטובים. לצערי הרב, מתלבשים על זה בודדים, אבל גם אנשים שרוצים לתפוס טרמפ על הפגנה שכבר, אבל בסך הכל הפגנות האלה ובכל זאת, אתה יודע, את האמירות מהמפלגה שלכם נגד אותה אלימות פשוט לא שמעתי, גם על ההטרדות המיניות, המיצגים הבאמת מזעזעים, ראיית ראש הממשלה וגם מיצגים אחרים. אני רוצה להגיד לך משהו. כן. לא רוצים לראיין אותנו. אני אגלה לך משהו. אני אגלה לך משהו. Welcome. יערה, תשמעי, אני עכשיו בא מישיבת סיעה. כן. גם מיטב המתראיינים שלנו אומרים, חבר'ה, אל תזיעו, אנחנו עכשיו לא מעניינים. ראש הממשלה רב עם ראש הממשלה החליפי. זה מה שמעניין עכשיו. כן יהיה תקציב, לא יהיה תקציב, כמה הם יריבו, הוא מפר הבטחות של זה, וזה מפר הבטחות של זה. אנחנו, באמת, אבל, וזה גם הגיוני מה ש... אנחנו, לצערי הרב, פחות מעניינים את התקשורת היום, ולכן, גם כשאנחנו אומרים... אתה יכול לדאוג שיושב-ראש המפלגה יבוא לפה לרעיון? אני אשמח דווקא. זה שאומר שהוא לא מעניין. אני חושב שיהיה אפשר לבוא. אני לא שולט לו ברעיונות, אבל... תשמע, מההיכרות שלי יש איזשהו סירוב להתראיין במקומות מסוימים, אבל... לא, אני פה, הנה, אמרו לי שאת מראיינת, אני פה. מעריכים מאוד. טוב, אני רוצה ככה לשאול. יש עוד סיכוי, תראה, אנחנו... אתה סובר שאני אלך לבחירות? אני סובר שהכל תלוי בצרכים של ראש הממשלה, לא החליפי, ושהכל בתוך הראש שלו, יש כאלה להגיד בתוך הבית שלו. יש פה איש אחד מתוך 120 מבחרי ציבור כאן ככה. במשכן הכנסת שיחליט אם תהיינה בחירות או לא. תגידי מה, את תמימה? אני שואלת. את עושה את עצמך, כן, אין ספק. אני מכירה מהלכים פוליטיים. אני מכירה את זה שראש הממשלה, יש דברים שהוא לא מצליח לשלוט בהם, לא מצליח לנהל אותם בממשלה הפריטטית הזאת שאתם התנגדתם לה. אז אני אעשה לך את החיים קלים. אם יש בחירות או אין בחירות, הוא יחליט. הבנתי. אתה רואה איזה שיתוף פעולה עתידים עם מפלגת כחול לבן, החברה לשעבר, השותפה לשעבר? תראי, כרגע שיתוף הפעולה שלהם הוא עם הליכוד, הם בחרו להיות שם. כשהם יחליטו שהם לא שם, אני לא פוסל שום דבר. דרך אגב, גם אני לא חושב שהליכוד פסול. פשוט לא ראש הממשלה הזה. לא, לטובת ראש הממשלה הזה. כן. כי הוא לא צריך ללכת להתעסק, יש לו עוד מעט, הוא צריך להיות 3 ימים בשבוע בבית משפט. לטובתו, שיהיה לו להתעסק בזה, לטובתו, שלא יחליף עורכי דין כל הזמן. לטובתו, יש עם לא. שבחר, זה אולי זה טובתו. זה לא קשור, זה אתם, לא קשור. אתם כבר ממליצים לו ללכת. תקשיבי לי, גם אם אני נבחרתי לכנסת, כן. אם היו לי דברים אישיים שהיו צריכים את כל תשומת הלב שלי,
אז למרות שנבחרתי הייתי הולך, יכול, העם בחר אותו, הוא לא בחר אותו, הוא לא הצליח להקים ממשלה, לא משנה. הקים בסוף. אבל הקים, אנחנו יודעים איך. אבל בסוף את צודקת, הוא נהנה מתמיכה יחסית גדולה. חבר הכנסת שטרן, יש הבדל גדולה. מסוים בין יש עתיד לבין הליכוד. יש הבדל? הבדל, הדמוקרטיה. יש הרבה הבדלים. הדמוקרטיה. גם, הדמוקרטיה בתוך גם, המפלגה. גם, אני מסכים. ולכן גם. ראש הממשלה נתניהו נבחר בדמוקרטיה בתוך מפלגתו. אני לא רוצה להגיד כמה זמן כבר לא היו בחירות גם בתוך הליכוד. היו? זה, לא, לא, כמה זמן כבר לא היו בתוך הבנתי. הליכוד. כמה מערכות בחירות לא היו, אבל אני אגיד בסדר, לך משהו. כן, לסיום. התהליך בליכוד של הפריימריז, יש לו יתרונות גם על התהליך של יש עתיד. כן. אבל אני חושב שהוא לא תהליך, את יודעת, באים, אני דרך אגב מעדיף את התהליך של יש עתיד, נדמה לי שאיכות חברי הכנסת ביש עתיד עולה על, בטח על אלה של הליכוד. אבל אני רוצה להגיד לך משהו אחר. השיטה שלנו היא לא הכי טובה בעולם. וגם לא הפריימריז שבאים להצביע אליו 10% מהמצביעים. זה נותן כוח לגופים, אני אומר את זה ברצינות, קיצוניים. אני חושב שזה קיצוניים בתוך הליכוד? גם. אז אפשר להגיד את זה גם בכל הדמוקרטיה הישראלית. אז אמרתי, בכל מקום שרק 10% באים לקבוע את הרשימה, יש בעיה. אני חושב שצריך להיות משהו אחר, אין לנו זמן לדבר על כן. זה. אבל אני מוכן לסכם איתך, להסכים איתך אם תרצי, שהדרך לבחור רשימה היא לא הדרך שלנו וגם לא של הליכוד, החוק, היא משהו באמצע. החוק הפרסונלי נגד ראש הממשלה נתניהו יעלה להצבעה ביום רביעי? כן. כן. הוא לא חוק פרסונלי, את אמרת פרסונלי. אוקיי, החוק שאומר שנאשם בפלילים לא יכול להקים ממשלה. את יודעת מה עצוב? כן. שצריכים חוק בשביל זה. זה הטענה שלכם, בוא נראה שהוא יעבור במשכן, בעצמה. לא, בכלל עצוב שגם אנחנו צריכים חוק בשביל זה. אני חושב שראש, כמו שראש, נדמה לי, היה פה ראש ממשלה נתניהו פעם, יש לכם בטח ציטוטים שלו, מה הוא אומר על ראש הממשלה, שאפילו חשוד בפלילים אם הוא יכול להיות ראש ממשלה. זה אחרי שהוא דיבר אותו תקופה ארוכה. לא אחרי שהוא צריך לשבת 3 פעמים על ספסל הנאשמים. בחבר'ה בערוץ 20, אם תבקשי יפה, ימצאו לך את הציטוטים האלה. אני מכירה את כל הקטעים, זה אחרי שהוא דיבר אותו תקופה ארוכה. אלעזר שטרן, יש עתיד, תודה רבה. תודה גם לך. חבר הכנסת אלעזר שטרן. פרסומות, חברים, מיד חוזרים. ארי גלר, שלום. איי, יערה, איזה כיף להיות כאן. מה נשמע? תודה שהצטרפת, מה קורה? סטנדרטי פלוס, ככה, כן, זה כמעט איחרתי, אבל הפנגו, זה הציל אותי גם בתחנה דלק וגם בחניה. אנחנו בסדר. כן, כן. כאן בכנסת. כן. אווירה קצת מתוחה בעניינים. נכון, נכון. תראי, אנחנו... אמר פה חבר הכנסת שטרן, רק נתניהו יחליט, אתה מסכים עם העניין הזה? חד משמעית. תראי, אנחנו נמצאים פה, ב... שומעים אותי כמו שאומרים הילדים? אנחנו נמצאים פה במשחק פוליטי מאתגר של מי מעניין וזה מי ממצמץ ראשון, כל אחד יתבצר בצד שלו. ומפה אנחנו, השיקולים שאנחנו חושבים הם לא בהכרח השיקולים שנמצאים בקרב אצל השחקנים. כי בסוף, את יודעת, באמת, אני אוהב לאחרונה את הדימויים של National Geographic, אחרי צפייה בכל מיני מרחבי טבע עם חתולים, אז בסוף... יש אנשים בערוץ 20 שהיה קצת עניין עם ההשוואות לנשן גיאוגרפיק. באמת? לא, גם אני חתול בתוך הדבר הזה. כאילו, כן, לא, זה כולם, כי בסוף... הרבה פעמים הדברים הקטנים הם אלה שמניעים את האנשים, והמחשבות הקונספירטיביות שהם מייצרים על מה נתניהו חושב או על מה השחקנים האחרים חושבים. זאת אומרת, זה בסוף לא נגזר פה מאיזושהי טבלת אקסל. יושבים פה, נמצאים פה אנשים שיש עליהם לחצים. גנץ בכלל נמצא במקום שלו, נמצא במקום מאוד מאוד מורכב. גם נתניהו מהמקום שלו. ולכן זה משהו שקצת טוב. קשה לדעת איך... ברשותך, רצים... דברים שגנץ אומר היום בישיבת עשייה בכחול לבן, בוא נראה את הדברים, את הקטע. ראש הממשלה בנימין נתניהו, אני קורא לך להעביר החלטת ממשלה עוד היום ולתת תוקף חוקתי אמיתי להבטחתך מאמש, לדון ולאשר בתוך 100 ימים את תקציב המדינה. הסרט יום הבחירות מסדר היום הציבורי, ובמקום פאניקה נאפשר לציבור ודאות, ביטחון ואמון. בתוך 24 שעות מעכשיו נוכל להשלים את התהליך. הממשלה תאשר עד הערב הצעת חוק ממשלתית לתיקון המועד הנדרש להגשת התקציב. כנסת ישראל תעביר אותה בתוך 24 שעות,
וכך, בלי טריקים ובלי שטיקים, תאושר ההצעה גם בקריאה שנייה ושלישית. זה אפשרי, זה חוקתי, זה נכון, זה מוסרי. אומר גנץ, בלי שטיקים, בלי טריקים, תאושר ההצעה, אם רק נרצה להביא אותה להצעה, מדבר על התקציב הדו-שנתי, שהוא, זה צריך להגיד. מה שאתמול התקבל, ההחלטה שהתקבלה, זה רק לשבועיים הקרובים, השבועיים האלה הם קריטיים מאוד, ואני שואל אותך, ארי, הרי הממשלה הפריטטית הזאת, היא לא מתפקדת. היא לא מתפקדת בשום מובן, מסכל ההוא החלטה, והוא מסכל ההוא החלטה, ואתמול... ישיבת השרים, ועדת שרים, בוטלה כי לא צריכו להגיע להסכמה פשוטה ביותר מה יהיה על סדר היום. האם לא עדיף שמדינת ישראל בעת הזאת תלך לבחירות ותקים פה ממשלה שהעם רוצה בלי פריטטיות ובלי שמטטטיות ללכת קדימה? טוב, תראי, זה בסוף השאלה, זה הסיכוי שנותנים לזוג לפני שהוא מתגרש, הסיכוי האחרון שנותנים לזה, בוא ננסה בכל זאת עוד הפעם. הסיבה הפשוטה שהניסיון הזה שווה את המאמץ של משהו גדול שאתה אומר סוגר עליו סופית, במקרה הזה זה הבחירות. ולכן זה המאמץ שאנחנו נראה, ואנחנו גם רואים פה מאמץ יותר גדול, אנחנו רואים כבר את הרעיון של בעצם לדחות את הקץ, את ה-25 לחודש שבו צריך להעביר להביא את התקציב לשלב מאוחר יותר. אז בסוף אני חושב שמה שאנחנו רואים פה זה כנסת שהיא עדיין חפצת חיים, היא לא ממהרת לרוץ. אנחנו רואים פה את ניצני האנשים שכנראה בהמשך, ברגע האמת, יקבלו החלטות כאלה ואחרות. אפילו ההחלטה הזאת של לדחות את הקץ, זה אנשים שלא רוצים, מצד אחד מאוד דוהרים לשם, ומצד שני שומרים על הרגע האחרון. מצד אחד נתניהו אומר, אנחנו הולכים לשבועיים האלה ונקדם את ההצעה. שוב, הם אמרו, יקדמו את החקיקה, אנחנו לא יודעים אם זה יעבור בקריאה שלישית, כלומר, יתחילו לקדם אותה ונראה מה יהיה. מצד שני, סרטון של נתניהו היום בשוק, עם ככה קהל אוהדים וכולי, כלומר, הסימנים הם ככה, מצד אחד לא רוצים בחירות, מצד שני, וגם גנץ, אתה רואה את ההכרזות, אתה רואה את הסרטונים שיוצאים ברשת, היה גם גרפיקות, מה סיכלנו, מה לא סיכלנו. כל הסימנים, מי שככה, אתה מכיר את התקשורת ואת הפוליטיקה, זה שאנחנו בדהירה לבחירות. טוב, תראי, הסימנים של נתניהו, הוא כנראה רוצה לשדר לנו שהוא שם, והוא משדר את זה ביג טיים, והמערכת גם קונה את זה ממש. עכשיו, יכול להיות שהוא שם, אני לא יודע. אני יודע שהוא עושה את זה נהדר. זאת אומרת, את המשחק הזה שהוא כאילו שם, ואנשים חושבים שהוא שם, והנה הוא עושה, יצא לרמת השרון. הוא מראה את המערכת. הבן אדם כאילו... כולה יצא לרמת השרון, יצא, את יודעת, כאילו, בואי ניכנס רגע ללוז שלו. יצא לרמה על הדרך, עצר לאיזה פלפליה, וכל הבית הזה, והתקשורת, כולם מדברים על הדבר הזה. אז הוא כן, הוא שולט בסדר היום במובן הזה, וגנץ יותר נראה מגמגם בעמדה שלו, למרות שגם הוא בעצם, הוא אומר, הוא מצהיר שהוא הולך על זה עד הסוף, אבל הנה עדיין היום, בכל זאת, הרגע הקודם, זו הייתה בקשה מנומסת, בוא לא נגיע לשם, בוא תאשר ונתקדם. טוב, אומר, כותב היום רביב דרוקר, אין סיבה לא לחוקק חוק פרסונלי נגד נתניהו, אתה זוכר את האנשים שהתנגדו לחוקים פרסונליים, זה בדיוק האנשים האלה, הייתי מאלה שהחמיצו פנים אל מול תחולה מיידית של חוק כזה, אחרי מה שנתניהו עשה, אין שום בעיה איתו, ראש הממשלה נהפך לסכנה ברורה ומיידית לכולנו, כותב את זה רביב דרוקר היום בארץ. ארי, אני שואלת אותך, פתאום נהיה הגיוני לכתוב על ראש ממשלה או על כל פוליטיקאי אחר, כלומר אם אני הייתי כותבת על גנץ שהוא הפך להיות סכנה ברורה מיידית, איזה תגובות היינו מקבלים על הדבר הזה? שתיקה. אתה מיואש. אני תמיד מתקנה באופטימיות, ואני לא יודע אם לכל איזה, לא יודע, זה שילוב של כנראה מלא תכונות יפות כאלה, הציפייה מרביב דרוקר שלא יכתוב את זה. תראי, אני חושב, אני גם... בכלל אנשי שמאל, שננהל פה שיח הגיוני וענייני, ולא רק לא ביבי, וביבי הוא סכנה, וביבי הוא אויב, וכל השיח... אז אני גם התלבטתי עם עצמי בשאלה הזו, ואני חושב שבעצם, את יודעת, על המקום של... היושר של האנשים, כי אתה יודע, בסוף אתה מצפה מהאנשים לאיזשהו משהו בסיסי. ואני חושב שזה לא יקרה, ולהפך, זה רק יתעצם ויתעצם, כי אמר לי יהודי מבוגר שבסוף זו תכונה של עריצים. אבל
או הסיכוי השני של הדבר הזה שיקרה, זה השר לביטחון פנים אמיר אוחנה שחולף כאן, אז... השר אוחנה, אתה מוזמן בכל עת. הוא אחד השינויים האלה שיכולים להיות. אני אעבור, מחכים לי, אני מיד אעבור. בסדר, הנה, השר אוחנה יפתח בשידור שהוא יגיע. אז הדור הצעיר, זה דווקא הדור שיכול לתת את התשובה לדבר הזה. תגיד, אתה ראית אותו שאמרת את השם שלו? כן. אני פה גם שדר קווים שנערה. טוב, שבוע שעבר כשהיית פה, אז אחרי זה ראש הממשלה הגיע. נכון. אז עכשיו צריך להכנה, בסדר. חברים, אנחנו עוברים לינון אזולאי, חבר הכנסת ינון אזולאי במליאה, ומיד נחזור אליכם. אדוני היושב-ראש, חברי הכנסת, אני מבקש לשבח את המוסד לביטוח לאומי. אנחנו רואים בו קרן אור באפלה. המצב הקשה שאזרחי ישראל נמצאים עקב נגיף הקורונה, ושכאשר יש החלטה שצריך לסייע לאזרחים בכל מיני אופנים, בין היתר במענקים למשפחות, בנושאים שונים, אנחנו יודעים שברגע שהוא מקבל הנחיה, המוסד לביטוח לאומי משלם, ואין עם העניין הזה בעיה. אז קודם כל אני חושב שצריך לשבח אותו, יש הכרת הטוב, מוסד זה אי אפשר כל הזמן רק להעביר ביקורת. אבל הייתה לי עוד דחיפה להגיד את זה, מכיוון שכשהייתי בדרך לכאן, אמרו לי שאני צריך לדבר בשם סיעת יהדות התורה, אז הראו לי שמי שאמור לקבל מענק, אז רשות המיסים כותבת לו שאם הוא לא הגיש דוח על מה שהוא היה מחויב לרשות המיסים, דוח, אז הוא לא מקבל את המענק. פשוט לא להאמין. לא רק שלא נותנים בזמן, לא רק שזה לוקח שבועות ארוכים, במקום מה שנלווה לעניין, בכל הנושאים שהרשות המיסים צריכה לשלם, אם אתה לא ממלא דוח, אתה לא מקבל את המענק. אני לא הבנתי... מאיפה הדבר הזה הגיע? אדוני סגן שר האוצר, אני מציע שתבדוק את העניין הזה. מה זה, המענקים תלויים בהגשת דוח למס הכנסה, הגשת דוח לרשות המיסים? באמת, שילמדו מהמוסד לביטוח לאומי. המוסד משלם, הוא לא עושה את החשבונות האלה. לכן התעוררתי גם לעניין, אני חשבתי שצריך לשבח, שאני אעשה את זה בהזדמנות הראשונה, ואני מאוד משבח אותם. אדוני יושב ראש הכנסת, כולנו אשמים במצב, כולנו, קואליציה, אופוזיציה, סוג כזה של מפלגה וסוג אחר של מפלגה, אנחנו מדינה שאין לה תקציב. אין לה תקציב, היה דיון בוועדת הכספים היום. על אלף ואחד נושאים חברתיים מהמדרגה הראשונה, ביניהם נערים בסיכון וכולי וכולי. אין תקציב. אנחנו ישבנו היום בסיעת יהדות התורה, אגב, גם אנחנו מפלגה חברתית, אנחנו רק לא מתאדרים בזה, אבל אנחנו מפלגה חברתית. ואמרנו, המציאות הזאת, שמה, אנחנו צריכים להצביע בעד דחיית המועד של הגשת התקציב? אנחנו נגד בחירות. אנחנו חושבים שללכת לבחירות זה הדבר ההזוי ביותר שיכול לקרוא היום. אבל מה התמורה שאנחנו צריכים לעשות? שהתקציב יידחה. אני לא מבין, אי אפשר להתאחד כולם יחד ולהגיד אנחנו מגישים עכשיו תקציב דו-שנתי, חד-שנתי, כבר לא מעניין את אף אחד. זה פשוט לא להאמין. איך יכול להיות דבר כזה? וכל אחד יודע להשמיץ את השני יותר טוב מחברו. חבר הכנסת גפני, רק ברשותך משפט אחרון. אני מסיים, אדוני יושב ראש הכנסת. אני מתבייש ללכת, לבוא לבית הכנסת. אנשים אומרים, תגידו, אתם בסדר שם בכנסת? זה מה שאתם הולכים לעשות? א', אין תקציב, וב', הולכים לבחירות? אילולי מוראה, איש את רעהו חיים בלעו. תודה רבה, אדוני היושב ראש. תודה רבה. בשם סיעת ימינה, חברת הכנסת איילת שקד, בבקשה. טוב, אלה הדברים של חבר הכנסת גפני במליאה. אנחנו עוברים להפסקת פרסומות קצרה, מבזק, ולאחר מכן, שעה שנייה של זמן כנסת. אנחנו רוצים לחזור עכשיו אלייך, יערה זרד, זמן כנסת.
יונתן אוחיון, תודה רבה, תודה, תודה. דינה? כן, ירונת. מה נשמע? בסדר. חזרת אלינו שוב. חזרתי, הסתובבתי, חזרתי. מה את אומרת על מה שקורה פה? טוב, פול אקשן, כן. את נהנת. יש לך את אחד המיקומים הכי מעניינים בארץ ברגע זה, אז מעניין מאוד, מה שנקרא. טוב, בוא נדבר על תוכניות החינוך, שלא עוברים אליהם תקציבים, כן, נכון? כן, יש לנו כן. את הילה, את אתגר, את אחריי. אני אגיד אחד הקשים שבהם, כן, מפעל ההזנה. כן. זה אחד הקשים והכואבים ביותר. מפעל ההזנה שנתן לאורך שנים ארוכות ארוחות חמות פעם ביום לילדי ישראל שצריכים את זה, וגם הוא כרגע בעצם עומד בפני ביטול. ואם יש משהו אחד שהייתי רוצה, כאילו הייתי רוצה שיקשיבו לו, אבל כל כך הרבה ציניות וכל כך הרבה פוליטיקה, בסוף זה בא על חשבון הילדים הכי נזקקים במדינה. ואני אומרת לך שבחודשים הקרובים אנחנו נראה בני נוער ברחוב, ואנחנו נראה את זה. זה אין ספק, זה תופעות שאנחנו נראים. צריך להגיד, למשל פרויקט הילה, למשל, מדובר בכ-10,000 נערים, כן, נושרים, נכון, שזה בעצם... זה לא רק נושרים. אוקיי. הבת שלי לומדת בפרויקט הילה, אוקיי, בבאר שבע, היא עולה ליהודה, היא למדה שם את כיתה יוד. בגלל מצב בריאותי נאלצה להיכנס לפרויקט הזה, נאלצה במרכאות, והוא נתן לה מענה. היא לא יכלה, אוקיי, להגיע באופן קבוע לבית הספר, הוא נתן לה מענה, ולא רק שהוא נתן לה מענה, היא פשוט התאהבה במקום, עם באמת עבודה פרטנית, נער, נער, נערה, נערה. אני לא יודעת מה להגיד על זה, זה נסגר. הילדים האלה, לא יהיה להם מקום בתחילת השנה. אני רואה את הסרטונים שלהם ללכת. ברשת, הם אומרים שהפרויקט, נכון, הזה, נכון, הציל אותם, שנותן להם תקווה, הם עושים את הבגרויות, הם מתגייסים לצהל. צריך להגיד, זה הרבה נוער בפריפריה, נוער בעיקר, בסיכון, בעיקר. ועוד פרויקטים כאלה שכרגע התקציב לא, לא עובר. מישהו צריך לדפוק על שולחן ולהעביר את הכסף אני הזה. אני אעשה את זה, אבל יערה. באמת, אני שואלת אותך. אני, את יודעת, אנחנו מדברים על זה כל דרך תקופה. דרך אגב, זה לא ימין ושמאל. נכון, זה לא קשור. נכון. באמת זה לא ימין ושמאל, ואני לא אומרת את זה עכשיו. אני יודעת שהרבה מחברי הכנסת בטוח שדברי איתם על זה, הם יגידו כמה זה חשוב, אבל בפועל זה לא, זה לא, זה לא קורה. זה, אין שם את ה, את ה, את האדם הזה שעכשיו ינער את המערכת ויגיד, זה, את שנת הלימודים, אנחנו לא פותחים ככה. בסופו של דבר זה החלטה של שר, נכון. שר אוצר, שר חינוך. אני דרך אגב, שם את זה לפתחו של שר החינוך, שבעיניי, בעיניי יש לו קטעים שהוא מנותק לגמרי. אין לו את ההסתכלות הזאת. זאת אומרת, אם אני הייתי פותחת את הבוקר היום, זו הייתה, זו האג'נדה, לא לאפשר לילדים. קודם כל לתת אוכל, אוקיי? מזון לילדים. במפעל ההזנה זה קודם כל, וכמובן שילדים שנמצאים בסיכון, זה שם, תתעורר, תהיה טיפה, כאילו, אני מבינה את כל הצבאיות ואת כל זה שאתה עכשיו מתקתק את המדינה, אבל אדוני... לא, צריך להגיד שהממשלת הקורונה הזאת, שיש לנו הרבה טענות על תפקודה, נוצרה בשביל האירועים האלה. בדיוק. והפרויקטים האלה, את יודעת, אני משוחחת עם אנשים שהם אנשי חינוך בימים האחרונים, כן. והם תופסים את הראש ואומרים לי, את לא מבינה מה זה הפרויקטים האלה. אי אפשר בכלל להסבר במילים כמה זה מציל הנערים, את הנערים האלה. וזה גם אחריי ונוספים, צריך נכון, להגיד. נכון, יש שם, באמת, זה רשימה שלמה. כל אחד מהפרויקטים שמופיעים שם זה פרויקט שמחזיק אלפי אלפי ילדים, מחזיק אותם עם הראש מעל המים. אני לא יודעת, אני באמת אחר ייאוש, מה שנקרא, כי זה לא נראה שאנחנו הולכים לשם, לא נראה שיהיה תקציב, לא נראה ששר החינוך כל כך אכפת לו, לא נראה גם ששר האוצר כל כך אכפת לו. בואי, אז כאילו, לא יודעת מה להגיד. בסוף זה יתקבל בהחלטה של רגע, ועדיף שזה יתקבל עכשיו, ולא עוד יומיים, ולא עוד חודש, ולא עוד חודשיים. וזה מה שצריך, נכון? שר שמחליט החלטה. נכון, להרגיע את ההורים. להרגיע את בני הנוער עצמם, בני הנוער עצמם באמת עבודים. ממש להציל אותם. אני שומעת את מה שהולך ברשתות ביניהם, אני רואה את הקבוצה של הבת שלי, את השיח, הילדים פוחדים. אני מקווה שבימים הקרובים אנחנו נראיין פה, יש לנו קצת קושי להביא את אותם נערים לכנסת, אני ביקשתי, אני מנסה, ואני מאמינה שבסוף זה יקרה, גם נערים, גם אנשים שעברו את המערכת הזאת ומכירים את הפרויקטים. אנחנו על זה ואנחנו לא נעזוב את הנושא. דינה דיין, תודה. תודה, יאיר. אנחנו עוברים למליאת הכנסת ומיד נשוב. כחול לבן בעצם בחוק ההמרה הפרה את הסיכומים ובדקה האחרונה בעצם הודיעה לנו שהיא מצביעה בניגוד לוועדת שרים לענייני חקיקה. אני כמובן חשבתי שזה דבר חמור מאוד והודעתי ליושב ראש הוועדה שמעכשיו אנחנו בעצם לא מכנסים את הוועדה להוציא נושא קורונה וחוקים ממשלתיים. בגלל שאם זה הסיכום והם מפירים סיכומים, אז אין עניין להתקדם.
דרך אגב, ראיתי גם את יושב ראש כחול לבן, בא לטלוויזיה, וגם אומר, הבטחנו, קיימנו. זאת אומרת, זה לא היה משהו רגעי. הבטחנו הכוונה בבחירות, וקיימנו עכשיו. לכן זה היה הסיכום. יום ראשון, דרך אגב, ולכן מאז באמת לא דנו על שום הצעת חוק, לא פרטית ולא ממשלתית, להוציא נושא קורונה, שהם בעצם חוקים ממשלתיים. זה מה שבעצם סיכמנו. מה שקרה אתמול, או השבוע, זה שחברת הכנסת וזן הגישה הצעת חוק פרטית בנושא שקשור לקורונה. דרך אגב, רוב החוקים שהוגשו על ידי הליכוד, עשרות חוקים, אנחנו הורדנו אותם ורובם היו בנושא קורונה. אבל זה היה הסיכום. וכמובן, אני לא הסכמתי שידונו בוועדה על הסוגיה הזו. ואתמול הם יצאו לתקשורת שהצעת החוק, דרך אגב, דיברה על כך שבעלי אולמות יחזירו את המקדמות שחתנים וקלות שילמו. אז אין מחלוקת, בוודאי, זה לא הסיפור. אבל אני חשבתי שבעצם צריך לדאוג לכל המכלול. דרך אגב, חוץ מאולמות, יש עוד אירועים שבעצם קרו ואנשים שילמו, אם זה חברות תעופה, אם בתי מלון וכו' וכו'. אני רוצה לומר גם, זה עלה בוועדת הכספים, ומדוע בעצם שר האוצר לא קידם את זה, בגלל שכשזה עלה, הרי הייעוץ המשפטי אמר שזה חוק שלא יכול להתקדם בגלל חוסר השוויוניות שבו. ולכן אני חושב, וגם קורא גם לשר האוצר וגם לשר המשפטים, לבוא ולתת פתרון לכל הענפים בעצם, שבסופו של דבר אזרחי מדינת ישראל כבר שילמו מקדמות או שילמו את עבור השירות, והם עדיין לא קיבלו את השירות בגלל שאותו ענף גם התחיל לקרוס פנימה. אז לכן צריך לעשות מה שנקרא, לעשות חשיבה מסודרת, לעשות חשיבה עמוקה, ובסופו של דבר לייצר פתרון שגם אותה בעל אולם שסגר ומה שנקרא נכפתה עליו הסגירה, גם ישופה, וגם אותו זוג שרוצה להתחתן, בוודאי אין שום סיבה שהוא בעצם לא יקבל את כספו בחזריו. טוב, אלה דברים של השר דודי אמסלם במליאת הכנסת. מצטרף אלינו יצחק פינדרוס, יהדות התורה, שלום. שלום וברכה. בוא נתחיל קודם כל עם החלטת בג"ץ. היום המחבל שהרג את עמית בן יגאל, השם ייקום דמו, בעצם בג"ץ מבטל את הריסת הבית. יש לי תחושה, את יודעת, אולי זה קצת נשמע ציני, אבל שאם היו מוציאים צו לאטום את בג"ץ או להוריד את הבניין הזה, זה היה עוזר הרבה למדינת ישראל. כמות הנזק שההחלטות שם מייצרות ברמה הלאומית, החברתית, הביטחונית למדינת ישראל, הוא פשוט בלתי נתפס. ואני חושב שבאמת צריך לעשות סוף למבנה הזה. תראה, אתה אומר פה דברים קשים, מאוד. נבחרי הציבור בסוף לא מדווים את המדיניות. כל מערכת הביטחון אומרת שהריסת הבתים זה כלי הרתעתי. והנה בא בג"ץ ופשוט מבטל את החלטת, גם החלטת... זה בדיוק מצטרף לאותן החלטות בשנים האחרונות של המערכת המשפטית שעושה נזק עצום. לצערי הרב, בגלל נושאים פרסונליים שהפכו להיות בין מערכות המשפט לאנשים פרסונליים ולא הנושאים המהותיים, אז הדיון הפך להיות לפרסונלי. אבל אני חושב שהנושא הוא מהותי. המערכת קבלת ההחלטות שם היא שערוריה והיא נזק למדינת ישראל בכל הרמות, כמו שאני אומר, ברמה החברתית, ברמה הציבורית, ברמה הביטחונית. זה משהו שהוא בלתי נתפס. יש אפשרות שתביא לו איזה חקיקה, אתם שתשנה את זה? אתם, לא עכשיו, אתה יודע, תמיד ימינה מתהדרים בזה, הליכוד ככה... תראי, לצערנו הרב, בכנסת ה-19 כולנו חסמה את החקיקה. בכנסת הזאת כרגע, כחול לבן, שהיא לשון המאזניים, עוצרת את העניין הזה. אבל אני חושב שלאט לאט, תדעת מה, לצערי הרב, השופטים עושים לנו את העבודה. הם לאט לאט מוכיחים יותר ויותר כמה נזק הם מייצרים. טוב, אנחנו רואים את הדברים של חבר הכנסת גפני היום. אתם, אפשר להגיד שאתם כועסים על הליכוד, נכון? או שאני מגזימה? אנחנו חושבים שהדבר הנכון למדינת ישראל היום זה להניח תקציב על שולחן הממשלה קודם כל, ואחר כך להביא אותו לכנסת. את יודעת, אנחנו יושבים פה בבניין, אסור לנו להפוך להיות כמו בג"ץ, מנותקים מעם. בסוף הציבור צריך תקציב, צריך ממשלה יציבה, הוא צריך מדיניות. נמצאים במשבר היום,
את יודעת מה, גם בלי המשבר היה צריך את זה, כל שקל וכל שקל כשאנחנו נמצאים במשבר, אנחנו חושבים שההתנהלות היא לא נכונה. כרגע מה שנצרך למדינת ישראל זה תקציב שיוגש לשולחן הממשלה, ומי שצריך להגיש אותו, כן, זה ראש הממשלה. באופן מכוון אתה לא נוקט אם זה תקציב חד שנתי או דו שנתי, אתם לא מביאים עמדתכם? לא, אני לא, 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 בואי, בואי, את יודעת, זה לברוח לפרטים, ואני אגיד גם למה. זה הפרט החשוב? לא, ממש לא, ממש לא. מצד אחד יש אנשי מקצוע שחושבים שצריך תקציב חד שנתי, מצד שני יש הסכם קואליציוני שצריך תקציב דו שנתי. האחריות להבאת תקציב עכשיו, עם יציבות, עם מדיניות ברורה, היא של ראש הממשלה, הוא צריך לעשות את זה וכמה שיותר מהר. תראה, בסופו של דבר, הסיעות החרדיות ערבו להסכם הזה, אפשר להגיד השר דרעי, אבל גם אתם במידה מסוימת, אתם גם, אתם, בוא נגיד ככה, אתם מאוד משמעותיים בתוך הקואליציה, בתוך המוזניים של הקואליציה. אתם יכולים היום לבוא ולתת עמדה, להגיד, אנחנו רוצים חד שנתי או אנחנו רוצים דו שנתי, ולשים סוף לפרסה הזאת, בין כחול לבן לליכוד. אנחנו אומרים בצורה חד משמעית, בואי, העמדה שלנו בסוף אנחנו לא יכולים להביא תקציב. אנחנו דורשים מראש הממשלה להניח על שולחן הממשלה. לגפני אין עמדה, הוא יושב ראש ועדת כספים. יש, הוא אומר את זה, הוא אמר, ברמה המקצועית הוא חושב שחד שנתי הוא נכון. אבל ברמה הפוליטית כרגע, אם יש צורך, וזה היה הסכם, שיניחו דו שנתי. לכן אמרתי, מבחינתנו חד שנתי או דו שנתי הוא אותו דבר, הוא היינו אח. צריך לשדר יציבות, צריך להוביל מדיניות, וצריך להוביל ולא להיות מובלים, ואחריות כן היא בסופו של דבר של ראש הממשלה. אתה יודע למה אני שואלת אם אתם כועסים על הליכוד? כי אני רואה את יתד נאמן, אני רואה מה נכתב שם, והדברים לא פשוטים גם כלפי ראש הממשלה, גם כלפי בנו, ראיתי השבוע שנכתבו כמה דברים. יכול להיות שככה אתם משדרים בכמה מובנים. אני מציע להתייחס למאמר בדיוק למה שנכתב במאמר. כן, במאמר כן. נכתב הוא רק כונה, דבר בדיוק. הוא כונה, בדיוק ירק, הוא ש... כונה. לא. לא, בדיוק כן. את מה שמנסים לעשות. בסדר? לא כל ציוץ של בנו לראש הממשלה צריכה להיות המדיניות של מדינת ישראל או סימן למדיניות מדינת ישראל. מדינה יש לה דרך איך היא מתנהלת, איך מניחים חוקים, איך מניעים החלטות, איך מכינים תקנות, מה צריך לעשות. במקום לעסוק בציוצים, אמר את זה ראש הממשלה לצייצן הלאומי ללפיד בנאום שלו בכנסת, צריך להוביל מדיניות, צריך להביא תקציב. ומה אמר בנו של ראש הממשלה בציוץ כזה או אחר? פחות רלוונטי. כן, אתה יודע, כשמתווכים... לא, זה היה המאמר. המאמר לא תקף אותו אישית, כי הוא לא הנושא. כשמתווכים ידיעות לציבור, אז אתה יודע, מה שקורה במחאות האלה, והייתי רוצה שהמידע הזה יעבור, גם הדברים של בנו של ראש הממשלה, אם הוא התבטא כך או אחרת, היו מכוונים לאירועים ספציפיים, וגם נאמרו הדברים, ולכן נקטתי באותו מאמר ספציפי, שבו הוא כונה ירק ועוד אמירות, אני יכולה לשים שם ציטוטים. יש לי תחושה שאתם, השידור הוא בכמה לא, אני חושב שאני אומר את זה בצורה ובקולי, בצורה מאוד ברורה, בשידור אצלך, בלי קרא לו כסק. אנחנו חושבים שלעת הזאת למדינת ישראל הדבר הנצרך הוא תקציב, הוא הובלת מדיניות, לא כותרות, לא ציוצים כאלה ואחרים. אוקיי. דרך אגב, אפילו שאני נגד בית המשפט העליון בצורה מאוד מאוד נחרצת, ואמרתי את זה אצלך בתחילת השידור, כותרת של עברה בקריאת רובית של פסקת התגברות, מבחינתי היא לא רלוונטית כרגע. יש מיליון מובטלים במדינת ישראל, יש משרדי ממשלה, את יודעת שיש כרגע אלפי מורים של הילה שעומדים ללכת הביתה כי אין תקציב. אני רוצה לשאול אותך בעניין הזה, מה מתכוונים אתה? מה תעשה בעניין הזה? תשמע, בסוף זה החלטה של שר. דיברנו על זה כאן 10 דקות עכשיו בתחילת השעה. זה החלטה של שר לבוא ולהגיד, אנחנו משנים את העניין הזה, וזה לא קורה. נבחרי הציבור, אתה יודע, אותם נערים, אלפי נערים, רק אילה זה סרט על כ-10,000 נערים, אלפי נערים נוסעים הבתם לכנסת ישראל, והם רואים איך הוא אומר, והוא אומר, והוא אומר, ופתרון לא מגיע. כי זה בדיוק חלק מאותו עניין. אם היה מונח, עכשיו, יום שני בצהריים, ועוד אפשר היום, על שולחן הממשלה הצעת תקציב, עם מבנה, משרד האוצר היה יודע לאיזה מדיניות אנחנו הולכים. ממשלת ישראל הייתה יודעת איזה מדיניות אנחנו הולכים. שר החינוך היה יודע לאיזה תקציב הוא הולך. זה בדיוק הדוגמה שהבאת. שר הרווחה היה יודע מה הולך להיות עם מעונות היום. שר התיירות היה יודע מה הולך להיות עם התיירות. השרים היו יודעים על מה הולכים, כי היה מונח לפחות טיוטה של הצעת תקציב. היינו יודעים לאן אנחנו הולכים, היה אפשר למדיניות. עכשיו אנחנו רודפים אחרי הזנב של עצמנו, ומנסים להעביר חוק לדחות את הדיון של התקציב בעוד מהיום. איזה מין מסר זה לציבור? איזה מין מסר זה לצרכים של מדינת ישראל? אני חושב שזה טעות. חבר הכנסת פינדרוס, שאלה לסיום. אנחנו הולכים לבחירות? אומר לך, לב מלאכים ושרים ביד השם, מה נמצא בראשו של ראש הממשלה, רק הוא יודע. גם אתה אומר שזה רק ראש הממשלה בסוף מחליט. רק הוא יודע. אין פה עמדות של כחול לבן, ראש הממשלה. רק הוא יודע. אוקיי.
חבר הכנסת יצחק פינדרוס, יהדות התורה, תודה. תודה. חברים, פרסומות, מיד חוזרים. חזרנו חברים, אנחנו עוברים לראות מה קורה במליאת הכנסת בזה הרגע. אמרתי, אתם אדוני הארץ, הכללים הם מה שאתם קובעים. מה שאתם קובעים קורה. זה לא חשוב כרגע אם זה ביתו הפרטי, זה לא מעון רשמי של מדינת ישראל, זה לא מבנה של מדינת ישראל. אבל מה זה חשוב? מה זה חשוב? הרי אותם אנשים... כן. זה לא חשוב, בסופו של דבר, אמרתי, אתם ממציאים את הכללים, אתם קובעים את הכללים, וככה מתנהלת המדינה שלנו, כן? בכללים, מה שנקרא כפולים, יש מוסר כפול ויש סולם ערכים הפוך. זה מה שקורה במדינת ישראל. לכן אני אומר, גם אם אתם רוצים לבלף, בואו קחו איזשהו אירוע, קחו אותו עד הסוף, נניח. תפסו את הרצ... לכאורה את הטענה שלכם, גם אם היא שקרית, אבל תמשכו אותה לכל הס... עד הסוף. בית פרטי זה בית פרטי, בסדר, נניח שזה נכון. אז תמשכו את זה, כפי שאמרתי, עד הסוף. אני רוצה לומר משהו לגבי הנושא הזה של... דרך אגב, בהפגנות לפני שבוע וחצי, ראינו שם, באמת, אני התביישתי, ראינו שם מצגים, מתנפחים, של עברי מין שרשום עליהם יאללה שרה בואי הביתה וכולי, על ראש הממשלה אני מתבייש מה לומר, מה היה כתוב שם, וגם על בנו. ומה שהפריע לי זה לא איזה שניים שלושה הזויים, אלא הם התקבלו שם בכבוד, אנשים מחאו להם כפיים, פתחו להם את השער, את הדרך. ולכן זה כל פעם מדהים אותי מחדש. אתם באים כאילו להפגנות, השמאל מגיע, זה שמאל שבעצם משכיל, שמאל נאור, שמאל שבעצם רוממות שלטון החוק בגרונו, אבל בסופו של דבר כשמגיעים, כשאנחנו מסתכלים ורואים הלכה למעשה מה שקורה, אנחנו רואים באמת בושה וחרפה. כאילו אנשים באים שם להפגין בשם הדמוקרטיה. חזרנו חברים, השר לביטחון פנים אמיר אוחנה מצטרף אלינו, שלום. שלום, הבטחתי שאני אחזור. בטח, ברוך הבא לזמן כנסת, ערוץ 20, תודה שאתה כאן. ברוכים הנמצאים. טוב, אז בוא נתחיל כך. אנחנו עדיין במשבר הפוליטי, יש עכשיו שבועיים קריטיים. הליכוד מתעקש על תקציב חד שנתי. ישב פה שר ביטון ממש לפני כשעה ואמר לי, זה טעות, אנחנו חייבים דו שנתי כדי לדעת מה יקרה בעוד חמישה, שישה והלאה. זה לא רציני. היכולת לתכנן כל כך הרבה זמן קדימה בתקופה הזאת של ההתפרצות, של הגל השני של הקורונה, כשאנחנו מכנסים את הממשלה לפעמים ליותר מפעם אחת בשבוע לדיונים ארוכים, כדי להחליט מה עושים הלאה, והכל בהתאם לעקומת התחלואה, שלצערי היא עדיין מאוד מאוד גבוהה, לא קיימת. היכולת הזאת באמת לא קיימת. ולכן צריך לאשר תקציב שיאפשר רווחה, לא רק לאזרחי ישראל, גם לגופים שמקיפים אותנו בתחומי החינוך. אני רואה כל כך הרבה פרויקטים חינוכיים ממעלה ראשונה, שלא יוכלו לקבל תקציב אם אנחנו לא מעבירים עכשיו אגב, תקציב. אגב, הם כבר לא מקבלים, אז מה יהיה? הם כבר לא מקבלים. זה לא תחת, צריך להגיד, זה לא תחת... נכון, כי אנחנו ב-1 חלקי 12, מה שנקרא נכון. תקציב המשכי, אנחנו צריכים לגמור עם הסיפור הזה, להעביר רווחה לעם ישראל, למדינת ישראל, אבל אין שום יכולת לעשות את זה אם אנחנו לא מתכנסים להסכמות. הדרישה לתקציב דו-שנתי, אגב, שאני תומך בה בכל ליבי ברגיל, מה שנקרא בזמנים רגילים, לא מתאימה לתקופה הזאת. הזמנים הם זמנים אחרים, ולכן... אז אנחנו הולכים לבחירות. אני מבינה מבין הדברים שלך שהדרך ברורה. אנחנו מנסים למצוא כל פתרון שלא ללכת לבחירות, כי יש רצון אמיתי להמשיך ולעבוד למען מדינת ישראל, למען עם ישראל, בתקופה הקשה הזאת. זה לא נכון ללכת לבחירות, ולכן עושים מאמצים מאוד ניכרים. אם נצליח, לא נצליח, it takes two to tango. אני אשאל ככה, אתה מכיר את הציבור הימני, גם את כל הציבור הישראלי, אבל את הציבור הימני. מה הציבור הימני מעדיף? אני לא חושב שהציבור הימני
עם כל ההסתייגויות שלו מהממשלה הזאת, בואי, גם לי יש הסתייגויות מהממשלה הזאת, כי זו לא ממשלת ימין, ואני איש ימין, ואני הייתי רוצה ממשלת ימין. אבל הלכנו לשלוש מערכות בחירות, ביקשנו וקיבלנו אמון מהציבור, אבל לא קיבלנו הכרעה מהציבור. אני אתן לך את הדוגמה הכי קטנה. כן. אתה הקמת ועדה לבדיקת מחש, כבר היא קמה, בפברואר, נכון. השנה היא כבר קמה. אמת. מונו חבריה, בגץ, באותו חודש, כבר הקפיא את, את הפעילות שלה. מתראיין השר ניסן קורן, מחליפך, כן, במשרד המשפטים, השבוע, ואומר, לא מתייחס לוועדה, אבל אומר, נוציא את השוטרים ממחש. נוציא את השוטרים ממחש. נוציא את השוטרים ממחש. קודם כל, להוציא את השוטרים ממחש זה תהליך שצריך לקרות. אבל הוועדה לא עובדת. השר אוחנה, אנחנו רוצים לבדוק מה קורה במחש ומה קורה בפרקליטות. אני הקמתי את הוועדה הזו באמת אחרי שלאורך שנים רבות, כי אני גם עורך דין פלילי, ראיתי את חוסר האמון של הציבור במחש, חוסר אמון שהוא בעיניי מוצדק. גם אני לא נותן אמון במחש כשאני רואה את הפעילות לאורך השנים. וזה דרך אגב חוצה מגזרים, זה לא, זה היה אמנם סביב אירוע מותו של סלומון טקה, אבל זה אירוע באמת חוצה מגזרים, זה לא דבר שהוא ייחודי ליוצאי אתיופיה. וכאשר סיימתי את תפקידי, אחד הדברים שאמרתי למחליפי, לניסן קורן, אל תוותר על הדבר הזה. זה לא קורה, הסגן שלך פונה אליו, זה לא קורה. לא רק הסגן שלי פונה אליו, אני פונה אליו. אני חושב שיש חברי כנסת ושרים נוספים שפנו אליו בעניין הזה. מחש לא נהנית מאמון הציבור, וכדי שהיא תוכל ליהנות מאמון כזה, צריך לעשות בדיקת עומק מקיפה, שתבדוק בין היתר האם נכון בכלל שמחש תהיה כפופה לפרקליטות. כי זו הרי כנראה הבעיה. הפרקליטות הולכת יד ביד עם המשטרה. אם היא הגוף שמפקח על מחש, שמפקח על הפרקליטות, אנחנו רואים פה חוסר תפקוד. טוב, אתה אמרת פרקליטות, אתה אמרת פרקליטות, אז בואו נלך לפרקליטות. ליד בן ארי, המשנה לפרקליט המדינה, עוד חשיפה בערוץ 20, אתמול בועז גולן מביא עוד חשיפה, שיש גם ככה לפי הרישומים, עבירות בנייה בחירות, אנחנו רואים שזה עניין מתמשך. כלומר, ואני גם שואלת, למה לא? אין דין, למה לא? זה מצטרף כמובן לחשיפה של כנרת בראשי, אראל סגל, עקיבא ביגמן, על עבירות בנייה שבוצעו בראש העין. אגב, אראל גם חושף שיש שם עניין עם מכרז, שהדברים היו לא תקינים בעניין הגשת המכרז. תראי, אני הייתי שר משפטים. אני ראיתי למעלה מ-1,000 בקשות חנינה שהונחו בפניי. חלק לא מבוטל מהן היו על עבירות בנייה. אני זוכר מושבניק, באמת מלח הארץ, איש מאוד מבוגר, שנלחם במלחמות ישראל, שהפריע לו מאוד הקטם הזה של עבירת בנייה בעברו, והוא ביקש למחוק, ביקש בקשת חנינה למחוק את הרישום הזה. ואני, ליבי יצא אליו. הפרקליטות לא הסכימה. הפרקליטות, איך נאמר, לב קשה, כן? נמנעה מלהמליץ. אני הלכתי נגד ההמלצה שלהם, וכתבתי המלצה משל עצמי, בניגוד לפרקליטות, לנשיא, כי הנשיא הוא הסמכות כן. שמעניקה או לא מעניקה חנינות, וזה לא עזר לו. לצערי, גם הנשיא הלך עם הפרקליטות. כשאני נזכר בדבר הזה, ואני רואה לנגד עיניי עבירות בנייה ממי שהוציא את המדינה הזו בכתבי אישום מופרכים לתרללת של שלוש מערכות בחירות ולמצב שבו אנחנו נמצאים היום, זה בושה וחלימה, בושה וחרפה. ואם אתה חשבת שהפרקליטות עם התרבות הקלוקלת שלה, עם השקר שמתחולל בה, לא יכלה לרדת נמוך יותר, אז אתה מגלה איך... משרד המשפטים מגבה. אז אתה מגלה איך, נכון? משרד המשפטים, היועץ המשפטי לממשלה ומשרד המשפטים פועלים כאילו הם סנגוריה של יד בן ארי, ולא מייצגי המדינה. במקום לייצג את האינטרס הציבורי, פתאום יוצאים להגנתה ועוד הופכים את חבר מועצת העיר בראש העין, שדרש שינהגו בפרקליטה כאחד האדם, הופכים אותו למעוול, והיא הקורבן. זה היפוך יוצרות, זה, כמו שאמרתי, באמת בושה וחרפה. יש כל כך הרבה דברים רעים לתקן במערכת הזאת, ואני בכל אופן, מכל תפקיד שאני אהיה, בקואליציה, באופוזיציה, כשר כזה, כחבר כנסת כזה, בכל תפקיד שאני אהיה,
אני מתכוון לפעול. הנה, אבל שר המשפטים מגן, הוא אומר, אני מגן הדמוקרטיה, אני שומר על מערכת אכיפת החוק. מבחינתו, שמירה על מערכת אכיפת החוק זה להגן גם על הדברים האלה. זו בדיוק המחלוקת שהייתה לי עם חלק מהעמיתי. אני חשבתי ועדיין חושב ששר הוא לא יושב ראש ועד העובדים של עובדי משרדו, אלא הוא צריך לפעול למען הציבור, למען האינטרס הציבורי. כשאני מסתכל על האמון הציבורי ההולך ופוחת במערכות המשפט, בפרקליטות, בייעוץ המשפטי לממשלה, גם לצערי בבתי המשפט, וראינו גם את החלטת בג"ץ היום, אם תרצי, נאמר כמה מילים. אני רוצה שתתייחס אליה, בהחלט, אני רוצה שתתייחס אליה. כשאנחנו רואים את האמון ההולך ופוחת, אנחנו מבינים כמה יש לתקן שם, וצריך שר משפטים שיהיה נכון לעמוד מול הביקורת של המערכת, מה שנקרא, כדי לעשות את התיקונים הללו. לצערי, עד היום אנחנו לא רואים את הדבר הזה אצל שר המשפטים הנוכחי, אני מקווה שהוא יתעשת. טוב, אז באמת, בג"ץ מבטל את החלטת צבא להרוס את ביתו של המחבל שרצח את, שהרג את עמית בן יגאל, השם ייקום דמו. התייחסותך בעניין הזה? קשה מאוד. קודם כל, הזעקה הזאת של הוריו של עמית, שאותם פגשתי גם בהלוויה, גם לאחר מכן בשבעה, לא נותנת מנוח. זה בנם היחיד, זה פשוט טרגדיה עצומה ונוראית, שאדם צעיר בדמי ימיו ועוד אדם כל כך מוצלח כמו עמית אינו עוד איתנו. וההחלטה היום של בג"ץ שלא להרוס את ביתו של הרוצח, של המחבל שזרק את הלבנה על ראשו של עמית, היא עוד קלון על ראשו של בגץ, עוד קלון שמצטרף להחלטות רבות והזויות. וכמו שאמרתי קודם, יש כל כך הרבה מה לתקן במערכת הזאת, ואני, כל עוד אני פה, אני אפעל כדי לתקן. זה עצוב מאוד, ההחלטה הזאת. זה החלטה, מעבר לזה שהיא עצובה, היא גם פוגעת במדיניות שלכם, של ממשלת ישראל, בהרתעה של מדינת ישראל. ולא בפעם הראשונה. אז איך אנחנו מתנהלים מול הדבר הזה? קודם כל, במקרה המיידי הזה, אנחנו דורשים בקשה לדיון נוסף. דיון נוסף לפני הרכב מורחב של שופטים מתוך תקווה. אני לא יכול להגיד לך מתוך אמונה, אבל מתוך תקווה שהנושא, לאחר שייבחן שוב, אולי יקבל מענה אחר ואולי יקבל התייחסות אחרת. אבל בסופו של דבר, לטווח הארוך, אין ספק שמה שאנחנו רוצים זה פסקת התגברות. זה אותה אמירה ערכית, דמוקרטית, שהמילה האחרונה תמיד תהיה בידי הציבור באמצעות נבחריו, ולא בידי גוף בלתי נבחר שפועל במחשכים ומאחורי מסדרונות, ואנחנו לא, ובוודאי לא נותן דין וחשבון לציבור, כי הציבור לא אמור לבחור בו או לא לבחור בו. ואנחנו כן, אותנו, אם אנחנו מחליטים החלטה שלא מקובלת על הציבור, הציבור יכול להזיז אותנו אחת לארבע שנים במקרה הטוב, אחת לכמה חודשים במקרה הפחות טוב, כמו שקורה. טוב. אבל את השופטים אי אפשר. ענייני משרדך קצת בכל זאת, אני חושבת ששבוע הבא או השבוע זה 30 יום לאמירה שלך למינוי מפכ"ל. נכון. אנחנו מתקרבים למועד למינוי מפכ"ל? אכן מתקרבים. אגב, אתה יכול להכריז פה בשידור מי המפכ"ל, אנחנו נקבל את זה באהבה. ובכן, המפכ"ל הבא הוא... אנחנו מתקרבים למועד, אי אפשר להגיד אווירה פוליטית היא כזאת שזה מרכז העניינים, יש דברים נוספים כמו שאת רואה על השולחן, אבל אני בהחלט מתכוון לקבל את ההחלטה הטובה ביותר עבור משטרת ישראל, עבור מדינת ישראל. אתה יודע מה אומרים, זה ההחלטה שתסוכל, כלומר זה האיש שסוכל, מי שתביא זה האיש שסוכל. אני לא יודע למה אומרים את זה, אבל בכל אופן ההחלטה תהיה ההחלטה הנכונה, אני בטוח שזה יעמוד בכל המבחנים שצריך לעמוד, וקשה לי להאמין איך אפשר יהיה לפסול את ההחלטה. טוב, שאלה אחרונה, אני רוצה לשאול אותך על דברים שקורים בשירות בתי הסוהר, אנחנו נחשפים לאחרונה, אתה יודע, זה עוד הולך אחורה, אני יכולה להגיע עוד מדברים אחרים, אבל אנחנו נחשפים לדברים שקורים בשירות בתי הסוהר, סוערת שלכאורה כך לפי הפרסומים, לירן לוי הביא את הדברים בוואלה בפעם הראשונה, קיימה יחסים עם סוערים, אנחנו מכירים גם פרשת הסוהרות. יש פה משהו בתרבות בשבת, משהו שצריך להשתנות שם? אומנם קיבלת ירושה, כן? קודם כל, כל האירועים הללו נבדקים, נבחנים, גם האירוע שדיברת עליו, שאנחנו עדיין לא יודעים מה קרה שם באמת, אבל זה בהחלט עובר תהליך של בדיקה. אני חושב שגם היחידה הארצית לחקירות סוערים,
שנמצאת במשטרת ישראל מעורבת, ומן הסתם אני לא יכול לפרט מה קורה בחקירה, אבל היא מתקיימת. וכמו שבגוף הגדול הזה של שירות בתי הסוהר, גם בגוף הזה הגדול של משטרת ישראל, יש דברים שצריך לתקן, שצריך לשפר, ואני כאן בין היתר כדי לעשות זאת. זה מעיד על תרבות, אתה יודע, אנחנו זוכרים מה במשטרת ישראל בעבר, שבעה ניצבים שהלכו הביתה, יש פה תרבות, יש פה איזשהו סימון דרך. כן, אני מקווה שזה לא מעיד על תרבות, אני מקווה שזה מדובר באירועים שיתוקנו ויפיקו את הלקחים מהם, אבל אני כאן כדי להדוות דרך חדשה, כדי להדוות דרך טובה יותר לכל הארגונים שתחת המשרד לביטחון הפנים. השר לביטחון פנים אמיר אוחנה, תודה רבה. תודה, שמחתי להיות איתכם. פרסומות, חברים, מיד חוזרים. שלום, חזרנו, ארי גלר מצטרף אלינו שוב. ראית את הרון עם השר אוחנה? בהחלט. היה נחמד, נכון? היה מעולה. מה זה, זה כאילו, לא כל יום אני מופיע אחרי בחיר הליכוד. את זוכרת את הטייטלים האלה של התקשורת? היית שבוע שעבר לפני ראש הממשלה. נכון, נכון. וכל פעם שאתה פה, אנחנו קולים. והקריינות, הקריינה. כן, שידור קווים, כן. כן. לא, יש פה אמירות מעניינות גם לגבי שב"ס, גם לגבי מינוי המפכ"ל, כן? נכון. אנחנו עוד נמשיך לעקוב אחרי זה. בוא נדבר רגע קצת פוליטיקה. דיברנו נתניהו כחול לבן, נתניהו ליכוד וכחול לבן גנץ, כל הסיפור הזה, כן בית ספר, לא בית ספר, בסדר, מצינו. מה קורה עם בנט? טוב, בנט זה מעניין. בנט זה... תראי, קודם כל בוא נגיד, הוא כרגע ממלא אותו המוצלח ביותר. כן. מבין הזה. אגב, בנט, בוא להתראיין, לפיד, הזמן אותך, תבוא. לפיד קיבל כן. את ה... אתה יודע, קיבל מההפקר כי גנץ נכנס. בנט עשה פה משהו מעניין, לתחושתי הוא שחט את דבשת הגז, לא יודע, זה משום הדימוי שהיה לי לאורך כל הימים האחרונים, באמת, כאילו, ראינו אותו באיזשהו... הבן אדם היה כאילו עכשיו מנהל, מניהל, וממשיך במשרד הביטחון, סביב לשעון וכל הדבר הזה. עכשיו השאלה אם זה פיק וילך, או שהוא יצליח לתחזק את הפיק הזה ולייצר לו ערך מוסף ומשהו קצת יותר... עמוק מאשר קריאה חד פעמית שתיעלם עם הזמן. וזו שאלה שהיא מעניינת, ועל מה המחשבות שלו, לאיפה לקחת את זה כרגע, האם להיכנס בעצם, למרות ש... תשמע, בוא נתייחס לתמונה הכללית קצת. תראה, התקשורת מאוד מחבקת אותו עכשיו, כן? נכון. שזה בסדר, אם זה היה מהטעמים, אתה יודע, שהוא היה רוצה להיות מחובק. יש פה, ככה אני רואה גם, ראיתי את מאמרי סוף השבוע, איזשהו חיבוק לבנט מהתחושה שהוא יחבור ללפיד, וליברמן, ואני לא מבינה, אולי יש פה אנשי תקשורת שבאיזושהי קונסטלציה חושבים שהוא יחבור גם לאיבה יזבק והרשימה המשותפת, אני לא מבינה כאילו איך הם עושים את המתמטיקה, כי אני את המתמטיקה הזאת לא הצלחתי לחשב, אבל הם עושים אותה, ובסוף שיהיה פה, שהוא יהיה, הוא ייתן את היד להפלת ראש הממשלה נתניהו, ובכלל להפלת הליכוד וכו'. עכשיו, זה התיאוריה שלהם, כן? זה לא מה שאמרתי על בנט, אבל אני מרגישה שבנט קצת משתכר במרכאות מריח הסקרים. ראינו איך זה נגמר בפעמים קודמות, אפילו עד כדי כך שבגלל הריצה של בנט ושקד בנמבר בסיבוב הקודם, הם לא עברו את אחוז החסימה והפסדנו את ה-61, כן? אז תראי, האמת שזה מתחבר בדיוק לסיום דבריי על בנט. זה בסוף השאלה היא, האם בנט אתה תהיה לך אסטרטגיה, או שעוד הפעם אנחנו נראה כמו הפעמים הקודמות, הוא יוצא לפיקים קצרים, מרים בהם באמת לגבעים, ואז איכשהו זה לא, הוא לא מתייצב על זה. אז כאן זה שוב השאלה, באמת מה הוא יעשה, ובכלל, הרי בפני בנט עומדות אופציות, כנראה, אנחנו יודעים שהאוזר וזה לא רוצים לבוא, אנחנו יודעים שכרגע הקלף שלו הכי חזק, אנחנו יודעים שהוא ג'וקר שיודע לנצל קלפים כשהם חזקים, אולי גם הוא יעשה אקזיט בחזרה למשרד הביטחון עם האוזר והנדל כמושיע שלהם. יש פה המון, המון, המון קונסטלציות שכרגע פתוחות בפניו, אולי אני לא מאמין שהוא חושב שבבחירות הוא עכשיו יקבל את הדבר הזה. אני גם לא חושב שהגל הזה שהוא עושה עכשיו הוא מספיק, יש בו מספיק תשתית כדי להמשיך איתו. לזוק יש תמיד, אבל לא משהו שהוא יצטרך להגיד מה השלבים הבאים של הדבר הזה.
ולגבי שמאלנים שבוחרים, נכון, שמאלנים, אנחנו מדברים בתיוגים ובדימויים, אז תראי, זה חבורת... מה זה בוחרים? תקשיב, הם מחבקים אותו בראייה של המושיע. סליחה, נכון, אתה רואה, הנה, ברח לי עם הדימוי עליהם. אבל ארי, זה כאילו הוא המושיע. בוא, אנחנו יודעים מה היה פה. את ראית שבאולפן שישי התענגו על... אני לא רואה אולפן שישי. נכון, בסדר, אנחנו רואים, את יודעת, בטוויטר וזה. אז אני אצל משה סיאני בטוויטר, אבל נגיד הם רואי, זהו התארגו על שיר לשלום, נכון? ועוד כל מיני שירים כאלה. הם כבר 30 שנה או כאלה עוד יותר, הם פשוט אורגים על כל מיני חלומות לא רלוונטיים ולא שלא, לא ברי מימוש, ופעם זה על השלום, ופעם זה על מישהו שעכשיו יזיז את נתניהו, הוא יהיה עכשיו המושיע הגדול, וזה בסוף מתנפץ. אבל בסדר, זה רומנטיקה וזה יפה, אבל זה קצת כאילו נכנס המון כעס, וזה מה שמבאס שם. אני שומעת אמרות בתקשורת שבנט יכריז על עצמו רץ לראשות הממשלה. עכשיו, תראה, הסקרים מחמיאים היום. מתן כהנה, הוא עצמו עוד לא הציר את זה על עצמו. כן, זה יכול להשתנות ברגע. הזכיחות הזאת, במיוחד לחבר'ה האלה, ואני אומרת את זה בשבילם, כי הם חלק ממחנה הימין, היא לא טובה. של דבר, אני לא רואה את בנט עושה מעבר לצד השני, אז יכול להיות שאת יודעת, להפך, אולי בנט, תראי, בין הסיבוב השני לשלישי, לא השתנה כלום במערכת הפוליטית. זאת אומרת, לא נכנסו כוחות חדשים, הכוחות עצמם שיחקו בינם לבין עצמם. עכשיו, הייתה הזדמנות בסיבוב הזה שתיכנס מפלגה שכרטיס הביקור שלה יהיה רק אזרחי. דברים שחשובים לאזרח, הם יגדירו כמה מטרות, ואיזו שבבוא העת תכריע, היא תגיד, תשמעו, אני מוכנה למי שמשלם לי הכי הרבה, גנץ או ביבי, לא משנה, מי שגם יש לו את הסיכוי, ללכת איתכם. ויש לה דרישות נורא ברורות. אולי הוא יכול להביא משם קהל, ואולי יכריע כבר את הדבר הזה. טוב, תשמע, יש פה עוד איזה עניין, היום באמת החלטה מזעזעת של בגץ, אני עוסקת בכל השידור. כל מי שהתראיין פה, הגיב על ההחלטה הזו. ואומר, אפילו פינדרוס אמר לי, צריך לאטום את בגץ, עד כדי כך. כלומר, הייתי אוטם את בגץ, היה פחות בעיות. השר אמיר אוחנה גם, הוא מגנה את ההחלטה הזאת, גם ראש הממשל נתניהו, אגב, אמרנו, התראיין אצלנו לערוץ 20, נתן את האמירה הזאת לליטל שמש, שהוא יצא נגד החלטת בגץ, הרעיון המלא הערב ושמונה במהדורה, אז צפו ברעיון. יש למה לחכות. יש למה לחכות הרבה. שלך היה יותר אמין וככה רציני. האמירה שלי, כן, שיש מחכות. ובסוף ארי, בסופו של דבר, בגץ מחליט. יכולים נבחרי הציבור לדבר עד מחר, בגץ מחליט, נותן את המילה בסוף. נכון, מחדש. תודה, תודה. אנחנו סיימנו, אוקיי? כן, מליאה, עוברים למליאה, מיד נחזור. מליאה. בפניכם, לקריאה שנייה וקריאה שלישית, את הצעת חוק הארכת תקופות וקיום דיונים בהיוועדות חזותית בענייני תכנון ובנייה, נגיף הקורונה החדש, הוראת שעה, תש"ף 2020. כפי שכולכם יודעים, במסגרת המאמץ לצמצום התפשטות מגפת הקורונה בישראל הוטלו מגבלות על פעילות המשק, לרבות פעילות מוסדות התכנון וגופים נוספים הנוגעים לענייני תכנון ובנייה. ההגבלות שהוטלו והגבלות נוספות שייתכן ויוטלו פוגעות ביכולות של מוסדות התכנון ושל הציבור להמשיך ולקיים את תהליכי התכנון והבנייה. בין השאר ביכולת לקיים דיונים בנוכחות פיזית של כל המוזמנים לדיון, באפשרות של הציבור להגיש השגות והתנגדויות לתוכניות המקודמות במועדים הקבועים בחוק וכן הלאה. החשיבות בהמשך פעילות מוסדות התכנון ומתן היתרי בנייה על מנת למנוע נזק לשוק התכנון והבנייה ברורה. לפיכך מוצע בהצעת החוק המונחת בפניכם היום... מה קרה? מה הוא עושה לך? מה, ללכת להחליט? כן, חזרנו, מצטרפת אלינו חברת הכנסת טלי פלוסקוב, שלום, ליכוד. שלום, צהריים טובים לכם. טוב, דיברנו גם בשבוע שעבר, השבוע הזה מה משתנה? אנחנו בנתיב הממוקד לבחירות, או שעוד יש סיכוי להציל את ה... אני מאוד מקווה שלא. בכל אופן, היום בישיבת סיעה, ראש הממשלה הבהיר שכמובן הליכוד לא אלה שמעוניינים בבחירות. ומי שלוקח אותנו לבחירות זה אלה שגם לא יודעים לקיים את ההסכמים. אגב, כמובן, היום צריך להבין שמי שלא עומד בהסכמים, ואנחנו כמובן מדברים על הסכם קואליציוני, מי שהתחיל את זה זה דווקא מכחול לבן. למרות ששוב, אני לא חושבת שהתחרות זה מהראשון ומהשני, זה לא במקום. כולנו צריכים להיות מרוכזים במטרה אחת. לא נכון ללכת עכשיו לבחירות. אנחנו צריכים למצוא את הנוסחה שתדע תשובה
כמה שיותר מהר להעביר את הכספים לאותם, לאותו משרד החינוך. אגב, את יודעת, יש 20 פרויקטים. היום שמעתי את גלנט, ואנחנו שומעים את המפגינים מקרן קרב, מפרויקטים של... אילה. של בדיוק. כפיים של קרמבו, זה, נגיד אותם. בדיוק, זה פרויקטים כל כך הכרחיים. ולחשוב בכלל על אופציה שהפרויקטים האלה לא יתחילו לפעול מראשון בספטמבר, זה לא בא בחשבון. מה אומר השר? ומה שאנחנו הבנו היום מהשר גלנט, שהמשרד שלו מוכן וכסף, אבל החשב הכללי היום לא חותם על הצ'ק. ולמה הוא לא חותם על הצ'ק? כי אין תקציב. הוא טוען שאנחנו, אין לו, בעצם הוא יכול לחתום על הצ'ק, אבל אין כיסו לצ'ק. לכן אנחנו צריכים להעביר תקציב, וכמו שראש הממשלה אמר, הוא לא צריך 24 שעות, הוא צריך 24 דקות, אך פחות. התקציב מוכן, אנחנו צריכים עכשיו לשים את כל האגואים בצד, אנחנו צריכים עכשיו לעשות את הכל כדי להעביר את התקציב כמה שיותר מהר, כדי שהכספים קודם כל יגיעו לאלה שזקוקים לו היום, עכשיו, אתמול, ולא לתת לאנשים לצאת להפגין, כי אנחנו צריכים לפתור את הבעיות. עכשיו, למה? למה אנחנו עושים את זה? אבל בכל זאת אנחנו רואים... בכל זאת, אני פה במשכן ואני מדברת עם חברי כנסת גם אוף רקורד, והתחושה היא בסוף שאנחנו בנתיב המהיר, אנחנו בדרך לשם, וצריך להגיד, הליכוד וכחול לבן... או שיפטרו את זה ביניהם. אגב, אני לא יודעת מה עדיף, יכול להיות שעדיף בחירות בקונסטלציה הזאת, זו הערכה הפוליטית שלי. אבל האם אתם באמת עושים הכל כדי לבלום את העניין הזה, לפתור את העניין הזה? תראי, זה לא סוד שליכוד וכחול לבן, יש לנו הרבה דברים שאנחנו לא מסכימים אליהם. ברור שאנחנו הליכוד היינו מצפים והיינו רוצים ממשלת ימין, ממשלה שמעבירה החלטות של מחנה הלאומי. זה לא מה שקורה נכון להיום. השאלה היא כזו, אם אנחנו יוצאים עכשיו לבחירות, אחד, זה המון כסף. שתיים, אנחנו בעיצומה של קורונה. ושלוש, מה תהיה התוצאה? עם מה אנחנו נצא מהבחירות האלה? מישהו יכול לתת לנו עכשיו הבטחה שהבחירות יסתיימו בתוצאה אחרת? לא. אז אולי כדאי בכל אופן לעצור כרגע, לחשוב איך אנחנו לא מכניסים את הציבור, את האנשים, לא מסכנים את בריאותם, ובאמת משחררים את החיים בדברים שאנחנו יכולים, שלא תלויים בקורונה, אלא תלויים רק בנו בפוליטיקאים, ורק אחר כך אנחנו נחשוב איך ממשיכים. לא סתם חשבנו בעצם, במטרה של כולנו הייתה לעשות את הממשלת אחדות הזו, כדי להתמודד עם כל הסוגיות שקשורות לקורונה. לכן אני אומרת שוב, אגו הצידה. מי מפסיד, מי מרוויח הצידה. עכשיו אנחנו צריכים לחשוב... אפילו כניסתו של גנץ, האמירה הזאת שהוא יכנס לתפקיד ראש ממשלה, גם זה מתרחק הנושא הזה, מתרחק לחלוטין. עזבי את התחושות, מה שנראה לגביו, כן? שהוא לא רוצה לקום לבית ספר, וגם הדברים שאני קוראת בתקשורת הישראלית לגביו. כן. אפילו מאמרים שאני קוראת שנוקטים בשמות של ממשיכי דרכו, ממש השמות, והוא כאילו לא בתמונה, כן? אלה הפרשנים בצד שלו. אבל בכל זאת, העניין הזה מתרחק. אני לא בטוחה שכחול לבן יוותרו כל כך בקלות, וגם אתם לא מוותרים. יערה, אנחנו צריכים לחשוב, ברור שאנחנו לא מוותרים, כי אנחנו כאן, הציבור בחר בנו, ושני מיליון איש רצו את בנימין נתניהו כראש הממשלה. בוודאי שאנחנו לא נוותר. וכל אלה שלא מרוצים מהבחירה, הם צריכים להבין שאת ראש הממשלה מחליפים בקלפי. כשיגיעו הבחירות, אז תבואו, תצביעו, ואם אתם תנצחו, אז אנחנו נגיד ברכות. כרגע נבחר ראש הממשלה, נבחר בדרך הדמוקרטית, בבחירות, אף אחד לא קבע שהוא יהיה ראש הממשלה, אלא הוא נבחר. אז תכבדו אותנו, את אלה שבחרו בבנימין נתניהו כראש הממשלה. Okay. וזה מה שהמחנה הנגדי צריכים להבין. ברגע שהם לא משלימים עם זה, והם לא משלימים, וכל מה שאנחנו רואים ברחובות, ואנחנו רואים שזה יותר ויותר מקבל צבע פוליטי, ופחות צבע ענייני, צריכים להבין שאנחנו, אנחנו רוצים להמשיך לעבוד למען הציבור, יחד עם זאת, בוודאי ובוודאי, אנחנו לא נוותר על הערכים שלנו, על הדרך שלנו, ואם צריך לשים נקודה ולהבין שלא מתקבל משום מקום, לא תהיה ברירה, אבל צריך לנסות, עד רגע האחרון צריך לנסות, לא לצאת לבחירות, ולהמשיך לעבוד למען הציבור. התייחסות שלך להחלטת בג"ץ היום בעניין הריסת בית המחבל, בעצם ביטול הריסת בית המחבל שהרג נורא, את עמית בן יגאל. אני חייבת להגיד לך, כשאני קראתי בפייסבוק את האמירות של אבא של החייל שלנו, אני הייתי עם צמרמורת.
איך, איך, תגידי לי, אנחנו פה מדברים על כך שיש לנו הפרדת רשויות, יש לנו בית משפט שאנחנו מכבדים אותו, אבל יש לנו פה גם כנסת וממשלה וגם מקבלים החלטות, אז צריך גם לכבד אותם. מה בעצם היום אמר בגץ? בגץ היום עבר, אמר שלא צריך לקיים את החוק, כי זה החוק. החוק אומר, והחלטה של הממשלה ומדיניות של הממשלה קיימת, להרוס ביתים של המחבלים. זה הכלי היחיד, נכון לרגע שיש לנו. ובאמת, אני לא יודעת איך אני אסתכל בעיניים של אבא אחרי החלטה של בגץ, ואני שמחה מאוד שראש הממשלה יצא וקרא לבגץ לחזור בחזרה לדיון במטרה לשכנע אותם לשנות את ההחלטה, כי אני מאמינה שהמון אנשים, אני בטוחה שרוב אנשים במדינת ישראל לא מרוצים מהחלטת בגץ. טלי פסקוב, הליכוד, תודה רבה. תודה רבה גם לכם. פרסמות, חברים, מיד חוזרים. חזרנו חברים, אנחנו עוברים קצת למליאה, לטעום קצת ממליאת הכנסת הערב, ומיד נחזור. שמאוד מאוד מקאיבה, גברתי היושב ראש, חבריי חברי הכנסת, לאוכלוסייה הערבית בדואית בנגב. ביום חמישי הגיעו שוטרי יחידת יואב לכפר רחמה בדרום, כפר בדואי לא מוכר, וכל רצונם והמטרה שהגיעו למענה זה צריף עלוב שבעצם נבנה בכדי לעזור למשפחה, במשפחה שחיה במצוקה קשה, משפחה שכל הצריפים שלהם שם הם ברמה שאי אפשר לתאר אותה. הם חיפשו את בעל הבית, וכאשר לא מצאו את הגבר, נכנסו לאישה לתוך הבית, ישבו בחדר השינה שלה על מיטת המשפחה, והתיישבו שם שעה שלמה, שאי אפשר להגדיר את זה חוץ מהטרדה לאישה עצמה. התיישבו שעה ואמרו שאנחנו מחכים לבעל הבית שיגיע, בכדי לקחת אותו לחתום שהוא הורס את המבנה הקטן ליד הבית. דרך אגב, זה מבנה של קן לתרנגולות. זה מבנה עלוב בכפר לא מוכר. ואנחנו, הסוגיה הזאת נטפל בה מול משרד לביטחון הפנים ומול המחלקה לחקירות שוטרים. אבל זה פתח פתח מאוד גדול, גברתי היושב ראש, חבריי חברי הכנסת, לנושא היחידה הזאת, יחידת יואב, שבתוך התוכנית הכלכלית לאוכלוסייה הערבית בנגב, הכניסו שם סעיף להקמת היחידה הזאת. היא הפכה להיות לא בקחי בנייה, אלא יותר מכך, הם הפכו להיות המבצעים. תפקידה של המשטרה, גברתי היושב ראש, חבריי חברי הכנסת, הוא להגן על מי שמבצע הריסה, להגן על מי שאוכף בנייה בלתי חוקית. כאן היחידה הזאת צעדה צעד אחד קדימה, ובעצם היום בנגב היא מבצעת בעצמה את האכיפה, וגוררת אנשים למשרדי היחידה, פותחים להם תיקים פליליים על ימין ועל שמאל, ובדרך כלל אלה נשים ואנשים מפשוטי התושבים שם, שאין להם מגן, הם לא לוקחים עורכי דין ומחתימים. אני ראיתי מספר לא מועט, בעיקר נשים, מחתימים אותם, גברתי היושב ראש, על כך שנפתח להן תיק פלילי על צריף עלוב שנועד להגן על העופות של האישה בכפר לא מוכר, ובעצם היא הולכת הביתה, היא לא יודעת שיש לה תיק פלילי. היא לא יודעת שמסתובבות היום אלפי נשים בדואיות בנגב עם תיק פלילי, כך שהיא תפגע גם אם היא תחפש עבודה, מקום עבודה, ברישום הפלילי שלה יופיע שיש לה עבירה פלילית. מילות סיכום, בבקשה. אנחנו נעשה את המקסימום, גברתי היושב ראש, ולפעול בכדי לבטל את הנוהג הזה. אני חושב שהמשטרה כאן עברה את הגבול שלה, עברה את התפקיד שלה לעזור באכיפה, להגן על מי שאוכף, אבל לא לבצע את האכיפה בעצמה. תודה, גברתי היושב ראש. תודה רבה לך, חבר הכנסת סעיד אלחרומי. הדובר הבא, חבר הכנסת ג'אבר עסאקלה, ולאחר מכן...
חברים, זמן כנסת הגענו לסיום גם היום הזה. מחר אנחנו כאן, ממשכן הכנסת, בשעה 4. הערב במהדורת החדשות, רעיון בלעדי של ראש הממשלה בנימין נתניהו במהדורת ערוץ 20. יונתן אוחיון, אנחנו אליך. תודה רבה, יערה, שלום. מצפים לראות אותך גם מחר כמובן. מתחילים את המבזק.